בעודנו מדברים, נשיא סין מטיל פצצה בתחילת הפגישה שלו עם טראמפ. אני רוצה להודות ל-Friend of the Pod, שי ג'ינפינג, בגלל שהוא בעצם הזכיר לי שאני רוצה להתחיל מהמונדיאל של הפוליטיקה, דונלד טראמפ וכל הנבחרת, מטים קוק, אילון מאסק, נוחת בסין, מפלגת הלייבור של סטארמר מפסידה 60% מהמושבים שלה, ונייג'ל פראז' שחורט על דגלו מלחמה במהגרים, עולה משני מושבים ל-1,453. אנחנו בקצה של מגה סייקל עולמי שקורה אחת ל-30-40 שנה. והרי-אוריינטציה, סידור מחדש, הוא דבר שפעם ראשונה ישראל מאז הקמתה יכולה לשחק בו. זאת מדינה אגב שבדרכון שלה כתוב valid everywhere except for Israel. כבוד! סתם. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש. זה לא יהיה אותו עולם. אהלן יונתן, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב ליוני, מפיק העל של הפודקאסט. בוקר טוב לאפרת, עורכת העל של הפודקאסט. בוקר טוב לכם, מאזיננו היקרים. ברוכים הבאים לפרק 55 של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4. בזמן שאתם שומעים אותו, התאריך יהיה ה-14 במאי. יש לנו פודקאסט, אני חושב, ממש מעניין, חובק עולם, וכרגיל, דברים שעלו לנו על הרדאר, הנקודות מבט שלנו, שאנחנו כל כך אוהבים לדבר בינינו, ועוד יותר אוהבים לשתף אתכם. אז על מה נדבר השבוע? דיברנו כאן, יונתן, על קיר סטארמר, ששובר שיאי חוסר פופולריות בבריטניה, והשבוע היו בחירות מוניציפליות למועצות המקומיות בבריטניה. והעם לא רק שאמר את דברו, הוא צרח את דברו במלוא גרון. מפלגת הלייבור של סטארמר מפסידה 60% מהמושבים שלה, ונייג'ל פראז' שחורט על דגלו מלחמה במהגרים, עולה משני מושבים ל-1,453. אז נדבר על מה זה אומר, והאם בכלל אפשר להחזיר את משחת השיניים הזו לשפורפרת, יונתן, כשמדובר בהגירה בסדר גודל שכזה, זה לא פשוט. אחר כך, באייטם השני, נחזור לשכונה שלנו, ולמבוי הסתום לכאורה במפרץ הפרסי. ולא רק המבוי סתום, גם המיצרים עצמם כרגע חסומים, וכהרגלנו ננסה להרחיב את העדשה קצת, ולדבר על מדינה שלכאורה לא באירוע, אבל מנסה לתווך בו, וזוהי פקיסטן. 240 מיליון אנשים, אינפלציה שמגיעה כבר ל-11% בשנה, והפסקות חשמל יזומות שעתיים ביום, כי הנפט יקר, וכשהחשמל מפסיק לעבוד זה בדרך כלל סימן לא טוב, תשאלו את קובה. האייטם השלישי, אנחנו נפתח אותו עם המצטרפת החדשה לחברות הנסדק שמודיעות על פיטורים המוניים. קוינבייס שולחת 14% מהעובדים הביתה, נדבר על המבנה החדש שמנכ"ל החברה בריין ארמסטרונג מציע, נדבר על AI washing, ונזרום משם לשוק ההייטק הישראלי שאוכל מכה כפולה, גם פיטורי AI, אבל גם בעיקר דולר בשפל של 30 שנה. אנחנו נסגור את הרשימה באחבר שהפך לאריה. ל-House of Mouse, הלא היא דיזני, יש מנכ"ל חדש, ובניגוד לקודמיו, כשהממשל מאיים עליו, בגלל בדיחה שאומר ג'ימי קימל שעובד אצלו, הוא מזכיר לממשל שבארצות הברית יש חוקה שמגנה על חופש הביטוי, ושהממשל יכול לקפוץ לו. אני חושב שזה יהיה פתיח נחמד יותר כדי לדבר על החוקה הכי מפורסמת, החוקה האמריקאית, איך היא נוצרה, מתי היא עוזרת ומתי היא מפריעה. בעיקר מעניין אותי להבין האם מסמך על משפטי שכזה, שמקבע עקרונות משילות, הוא לא בסופו של דבר גם משקולת על היכולת של חברה דינמית להשתנות עם הזמנים. מן הסתם אני אנסה למשוך אותך קצת לדבר גם על ישראל, חוקה, למי זה מתאים, לעם היושב בציון, יכול להיות, לא יודע. אז נסיים במשהו שעשה לנו טוב, אבל נתחיל בפרסומת, והפעם נדבר על קורקומה לונגה, הלא הוא צמח הקורקום,
והצמח הזה, מה שלא ידעתי, שייך למשפחת הג'ינג'ר. החומר הפעיל בצמח נקרא קורקומין, והוא נמצא בשורש הצמח. שם באמת נמצאות כל התכונות המדהימות שלו. מה המדע יודע על הקורקומין בוודאות? יש לו תכונות אנטי-דלקתיות, והוא נוגד חמצון נהדר. עכשיו, נהדר ככל שיהיה, הגוף שלנו לא סופג קורקומין בצורה טובה, ולכן הכמות שהגוף שלנו מפיק מהקורקום, כשהוא בצורת תבלין, היא לא משמעותית. אבל הכמות שהגוף מקבל מתוסף הקורקומין של אקוסאפ, משמעותית בהחלט. ואם אתם זוכרים, דיברנו על הטכנולוגיה הליפוזומלית, שבה מיוצרים חלק מהתוספים בחנות אקוסאפ, הקורקומין מיוצר בדיוק בטכנולוגיה הזו, הוא נחשב סופר פוד, אקוסאפ נחשבים סופר יצרן, אז הנה לכם דרך מעולה להכניס את הצמח הזה לגוף וליהנות מיתרונותיו. שימו לב, הצמח הזה חזק, ויש גם רשימה של אנשים שלא מומלץ להם ליטול אותו, כמו אלה הנוטלים מדללי דם, אנשים עם אבנים בכליות וכיוצא בזה, ולכן הפעם יותר מתמיד, אנחנו ממליצים להתייעץ עם הרופא שלכם לפני שנוטלים כל תוסף. חבר'ה, תכלס, אם אין לתוסף השפעה על הגוף, אז למה לקחת אותו? אם יש לו השפעה על הגוף, אז בטח שכדאי לדבר עם הבן אדם שעוזר לנו לנהל את הגוף שלנו, שזה הרופא. אז נזכיר, לכל מאזיננו מגיעה הנחה על כל קנייה בגובה 10%, רק תזכרו להקליד Table 4, TABLE4, במשבצת קוד הקופון באתר. תודה לאקוסאפ, תודה שהקשבתם, יאללה, ממשיכים. בוקר טוב יונתן, יש לנו דוקת מגוון, אני סס לחוות איתך בכדור הפינג פונג, ולהיכנס לעובי הקורה, ושנינו הסכמנו שהאייטם הפותח והמעניין, משהו שאנחנו כל הזמן ברקע מדברים, אני חושב, אתה ואני, מאוד סקרנים לגבי מה קורה בבריטניה. רגע, גילי, בעודנו מדברים, נשיא סין מטיל פצצה בתחילת הפגישה שלו. מה מספר? בחלק הפתוח לעיתונאים, זאת אומרת, זה לא מקרי, הוא אומר, אנחנו צריכים להיות שותפים ולא יריבים. ארצות הברית וסין מוכרחות להיות שותפות ולא יריבות. תשמע, זו אמירה, בדיפלומטיות, זו אמירה מאוד מאוד מאוד, זה צפה לעליות שערים. דרך אגב, שנייה, אני רוצה להודות ל-Friend of the Pod, שי ג'ינפינג, בגלל שהוא בעצם הזכיר לי, שאני לא רוצה להתחיל מנייג'ל פראז', תודה, אני רוצה להתחיל ממך, ומהפסגה העולמית, המונדיאל של הפוליטיקה, דונלד טראמפ וכל הנבחרת, מטים קוק, אילון מאסק ודרומה, נוחת בסין, חליפות, עניבות, יד מושטת, let's do some business. ותודה לשי ג'ינפינג שמתפרץ, כי אני באמת רוצה לדעת, מה אתה אומר על האירוע המכונן פוטנציאלית? כי טראמפ לא משחק, גם שי ג'ינפינג נראה לי שלא. אתה יודע, בהכנה להנפקה, אתה צריך להראות שיש נהלים לאיך משמרים רציפות של ניהול. אז בין היתר, אתה יודע, שלא כל ההנהלה טסה באותה טיסה, וזה תחשוב על Air Force One, עם אילון מאסק בפנים, עם טים קוק בפנים, עם ג'נסן וואנג בפנים, כל החבר'ה האלה על מטוס אחד. איזה שורט, כן. כן, לגמרי. תשמע, אני חושב שבגדול קורים 3 דברים ממש משמעותיים בשבוע האחרון. אחד, אנחנו חיים על ציר טהרן, אבל ציר טהרן טיואן הם צירים קשורים אחד בשני. אפילו היו שמועות לקראת הנסיעה הזו של טראמפ, שהוא הולך לעשות איזושהי עסקה עם הסינים, שהוא נותן להם איזשהו סוג של ויתור, אחרי שהוא סגר את מלאקה ועשה את הסגירה עם יפן, שדיברנו עליה לפני כמה פרקים, הוא מגיע עם המון כוח כדי לעשות את הקונסשן המינימלי הזה בטיואן, כדי לקבל מה שהוא צריך גם בטהרן. 2, אני חושב, אני מאמר. סליחה שאני קוטע אותך, איזה קונסשן עלי אדמות הוא יכול לעשות בטיואן, שהוא לא... זה לא בינארי טיואן? לא, אז זהו סין או לא סין, לא? לקיסינג'ר יש ביטוי שהוא טבע, אגב, באותם שנים שהוא דיבר עם דנג סיאופינג ויעשו את הפתיחות לסין, כל שיחות ניקסון סין, קיסינג'ר טבע שם מונח שנקרא Constructive Ambiguity. איך נקרא לזה בעברית? אי בהירות מובנית. לא מובנית, להפך, שעושה טוב, קונסטרוקטיבית, שעושה... כן. רוצה לומר, נתן לך למשל דוגמה, הפעם שאלו אותו באיזה דיון, האם פוטין ואובמה חייבים לדבר אחד עם השני כשיש חיילים בדונבאס ובקרימיה?
כי פוטין אומר שאין, אז הוא אומר, זה דווקא טוב שפוטין משקר, כי זה מייצר מספיק construction ambiguity, כי אם הוא יוציא אותם משם, הוא לא יצטרך להודות שהם אי פעם היו שם. כאילו, אתה מבין? זה ככה הוא חושב. אז בעניין הזה, המדיניות של אמריקה, ושל הרבה מדינות אחרות כלפי טיואן, היא תמיד כזה, לא פוגעים בסין האחת, יש כל מיני נוסחים כאלה שמאפשרים, מספיק שהוא יזוז קליק אחד שמאלה, ויגיד שהוא מכיר, שארצות הברית מכירה, שארצות הברית, איזה מילה חדשה שתיכנס לזה, זה המון בשביל הסינים. הוא יכול לתת להם המון. זה לא ברמה שכמו שאתה אומר, או שאני נותן לכם הסכמה שתכבשו, או שלא. כן. יש כל מיני, סתם, דוגמה, בישראל, השימוש בביטוי הגדה המערבית לעומת יהודה ושומרון. אני לא אוהב הגדה המערבית. חלופת המכתבים בוש שרון, שמכירה בגושים. זה לא שעכשיו היא שינתה את הגבול, אבל הם משנים את כל אז יש לו מה לתת. אז אני חושב, אחד ציר חשוב, זה ציר טהרן טיואן, אנחנו לא שמים אליו לב אולי, אבל הוא מאוד מאוד בולט. 2, אני חושב שאמריקה קצת מתקפלת בהיבט הזה. אגב, זה ביקור ראשון מזה 10 שנים, הביקור האחרון היה ב-2017. שתבין איזה קיפאון מדיני היה בין המדינות האלו. גם של טראמפ. נכון, וזה אחרי שאמריקה מפעילה את כל הלחצים גם בממשל ביידן, עם השבבים והדרכונים וכל זה. אני חושב שאמריקה הגיעה לאיזושהי תקיעות, והיא לא האמינה, אפרופו הורמוז והלחיצה על הכפתור, כשסין לפני שנה הודיעה שהיא עושה אקספורט קונטרול על מתכות נדירות. זה היה צעד שהאמריקאים לדעתי לא צפו שסין תעשה, וזה מאוד משמעותי. והאלמנט השלישי, אחרי כל התיהורים, דיברנו על זה בפוד לפני חצי שנה, התיהורים במערכת הביטחון הסינית, והעובדה ששי ג'ינפינג הוא הנשיא הראשון, מאז דנג סיאופינג, שביטל את הגבלת הקדנציות, הוא הולך להיות נשיא עד הסוף, עד סוף חייו, כן? מייצר דינמיקה אחרת בסין, יש לה עודף סחר כבר הרבה שנים, זה נשמע לנו מאוד טוב, אבל זה לא טוב, כי סין רוצה להגביר את החלק של הצריכה הפנימית בתוצר, והיא לא מצליחה, והמחירים עולים, ונסיים אולי בדילמה אחת מעניינת שיש עכשיו בסין, תחשוב כמה קשה. המדינה יצרה סדר גודל של $20 טריליון ערך בעשור וחצי, בתוצר. והאנשים שיצרו את כל הדבר הזה, אגב, אני ממליץ ממש על ספר בהקשר הזה שחידד לי המון, זה נקרא House of Huawei, נכתב לפני שנה, על המשפחה שהקימה את Huawei ועדיין מנהלת אותה. ואתה מבין שהאנשים האלה בסין, הם לא כמונו, הם היו שם כשהיה רעב, צמאון, אלימות ומשטר דכאני. כאילו מי שמנהל את Huawei היום, שי ג'ינפינג, הוא היה סוג של במחנה עבודה, חלק מהחיים שלו, כן? כמו אבות המייסדים שלנו. כן, אז אני אומר, זה הדור, זה חשוב להבין שזה הדור. עכשיו, מה שקורה עם הדור הזה, הוא ייצר כל כך הרבה כסף, זה כמעט לא קרה באף מדינה אחרת חוץ בארצות הברית, שעכשיו דנים בזה, שאולי אחד הפתרונות לקשיים הכלכליים של סין, זה מס ירושה של 3% או 4%, עכשיו 4% על $20 טריליון, זה המון כסף. וזה הדבר המתבקש. אבל האנשים האלה, הם חלק מ3,000 האנשים של הפוליט ביורו, אז אין סיכוי שיעשו כזה מס. למרות שחייבים לעשות. אני לא חושב שזה דבר מתבקש. אז לא, מתבקש במובן הזה הכסף הזה, יונתן, הוא כסף לבן, מיסו אותו כבר, למה אתה ממסה פעם? לא, אני מתנגד למס ירושה ברמת העיקרון, כן? לא, אבל אני אומר, יש פה איזה אירוע בסין, שאין להם מאיפה להביא את הכסף, אז יכול להיות שזה מס חד פעמי, זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר זה שזה כלכלה מנוהלת, והיא מגיעה לקצה שלה ולא עומדת ביעדים שלה בהיבט הזה. אז יש פה לדעתי 3 וקטורים, אחד זה וקטור טהרן טיואן, השני זה הוקטור הזה של הסינים לחצו על הכפתור שעבד להם מאוד, והוכיחו שהם כן מחזיקים את ארצות הברית ואת העולם באזורים רגישים, סוללות, כל הדברים האלו. והשלישי זה לסין יש אתגרים כלכליים לא פשוטים, ובסוף, הדרך היחידה של סין לפתור את זה, זה המשך עבודה עם ארצות הברית. יש בן אדם אחד שאני חושב שחשוב שאנשים יכירו, שקוראים לו אלדריץ' קולבי, הוא לא מופיע בנסיעות, אף אחד לא מדבר עליו, הוא אסטרטג הראשי של הפנטגון היום, הוא כתב את הספר Strategy of Denial, על סין, ונכנס לפנטגון אחרי שהוא כתב את הספר הזה, הוא בעצם טוען שכל הרעיון של קונטיינמנט ותחרות עם סין, הוא רעיון רע, ואגב הוא השפיע מאוד על ה-Don't Row Doctrine, כן? שצריך לסדר את ההמיספירה, ורק אחרי שאתה עושה לסין קונטיינמנט מסביב, כאילו סוגר אותה מסביב, אז אתה מנהל את השיחות, וזה נראה כאילו זה פחות או יותר... ומה יותר מאשר... להעיף אותם מתעלת פנמה, לסגור להם את מלאקה, יותר קונטיינד מזה, אתה לא יכול להיות. ולהראות להם שאתה יושב להם על הציר של הנפט.
מדהים. גם זה. כן. אז אני חושב שטראמפ מגיע לשם, ואתה מבין ואם אני לא טועה, יונתן למכור לטיואן נשק ב-25 מיליארד דולר, זה גם כן סוג של קונטיינמנט. במקביל, להגיד להם, כן, ולכן אני חושב שיש פה גם אירוע, ופה אולי יש לך אינסייט יותר עמוק, פרסמו לפני הנסיעה הזאת כמה דוחות על העליונות של ה-AI האמריקאי בינתיים. עכשיו, אני לא יודע אם הדוחות האלה, אתה יודע עד כמה הם לא, כאילו, לא רוצה להגיד מהונדסים, אבל הם בוחרים את הנתונים, אבל גם זה אירוע מאוד מאוד משמעותי. כאילו, כל סיפור ה-AI ואיך הם מגיעים, האם הם יגיעו שם לאיזה שהם הבנות, על שלא עושים מרוץ ל-AI גנרטיבי, בוא נראה, פסגה מאוד מאוד חשובה. משפיעה מאוד עלינו כמובן, כן? כן, אני חושב אבל שאנחנו במצב טוב. לא, לגמרי, אגב, שים לב שגם נדבר על פקיסטן תכף, פקיסטן לא חיה בלי סין. היא תלויה ברמה מאוד מאוד משמעותית, בצורה מאוד מאוד משמעותית. אני חושב שישראל איכשהו התברגה בתוך הדברים האלה לקונצנזוס של השומר ראש של ארצות הברית שם באזור, לא מקום רע להיות בו. אני חושב שבכלל השבוע הזה מראה שהניהוג הגיאופוליטי מאז ה-8 באוקטובר, הוא נתן, הקנה לישראל נכסים, שאם אנחנו נתנהל איתם נכון, תראה, עכשיו מדברים על הקריסה של מלאדנו וכל האירוע שקורה בעזה, כן? חמאס כן התפרק, לא התפרק. זה כאילו, אנחנו שולטים ב-64% מעזה כבר, יותר מה-53. כאילו היה שם... אז גם פה, אז כן התפרק, לא התפרק, וזה, זה שאלה משמעותית, פחותה בסדר היום הגיאופוליטי, נכון. כי אנחנו יושבים שם ושולטים באירוע, ויש פרימטר ביטחוני עמוק בין היישובים שלנו בעוטף עזה לבין עזה, זאת אומרת, בכל חזית שאתה תבדוק, יש היום מתחיל הסשן של היומיים, של ה-MOU הישראלי-לבנוני, שזה דבר מדהים, כל הדברים האלה קורים במקביל. כן. אתמול הודיעו שנתניהו ביקר בחשאי את MBZ באמירויות תוך כדי המלחמה, זה שוחרר, זה הודלף, היה שוחרר והולבן. הוא רוצה לומר שלאיזה אפיק שאתה לא מסתכל במנח הגיאופוליטי הישראלי, מי שיבוא ב-1 בינואר, אם זה יהיה נתניהו שוב, או אם זה יהיה מישהו אחר, יש לו מנופים אדירים בהקשר הזה, וצריך לעשות איתם דברים גדולים. כן. ובינתיים בקריית גת מפרקים את העסק, והאמריקאים ירדו לאילת. בדיוק, והם נכנסים, הם הולכים כנראה לאירוע בתוך עזה. בצד שחמאס לא נמצא בו. ה-ISF, האמריקאים, Board of Peace, כל הדבר הזה רוצה להיכנס ממש לתוך עזה. טוב, ימים מעניינים. לגמרי. טוב, חזרה לדוקתנו האהוב, אנחנו נעדכן, כי באמת אני מחכה, זה מעניין. אז לפני שבועיים אתה אמרת לי, בוא נעשה אייטם על קיר סטארמר. משהו לא בסדר עם הבחור הזה. וקיבלנו אייטם, אבנל אייטם מהעם הבריטי, שנותן למפלגת הלייבור נוקאוט בבחירות המוניציפליות. זה נוקאוט, זה לא תבוסה, זה לא הפסד. בבחירות המוניציפליות בבריטניה עומדים לבחירה נציגים מ-136 רשויות, ובסך הכל הם מתחרים על 5,066 מושבים. בעצם החבר'ה האלה הם הנציגים בעיריות השונות, זה לא הארצי, אלה לא הבחירות לפרלמנט, אבל הן בהחלט מייצגות את הלך הרוח בעם. אצלנו זה קצת פחות, אבל בהרבה מדינות אחרות זה סוג של vote of confidence, הצבעת אמון בממשל המכהן. ולפני הבחירות, למפלגת הלייבור של סטארמר היו 51% מהמושבים, אתה גם אמרת יונתן על המנדט שקיר סטארמר פישל, הוא היה לו רוב בכל מקום, והמפלגה ירדה בבחירות האלה מ-2,564 ל-1,060, זאת אומרת כרגע עם 21% מהמושבים בלבד, אבל עזבו שטויות, בואו נדבר על מה שבאמת קרה. מפלגת הרפורם של נייג'ל פאראג' עלתה משני מושבים ל-1,453, זה לא טעות, פי 726, היא כיום 30% מהמושבים בבריטניה, ומה שמעניין פה זה שבבחירות האלה העם הבריטי אומר בפה מלא, נמאס לנו, מה שהיה הוא לא מה שיהיה, ואם אני מסכם את זה, הוא אומר חכו מה הולך להיות בבחירות לפרלמנט, נכון? ככה אתה גם רואה את זה? ברור. כן. ברור. לא, אבל יש פה משהו עוד יותר דרמטי, גילי, יש כאן גם את נייג'ל פאראג', בוא נזכיר, זה הבן אדם שחולל את הברקזיט. כן? ואז נעלם קצת מהמפה, עד כדי כך שהיה נגדו סנקציות, והוא התראיין ואמר שאין לו גישה לחשבון בנק. אתה יודע לאן הוא נעלם דרך אגב? לא. הוא נבחר לפרלמנט האירופאי. כן. המתנגד EU מספר 1, היה 21 שנה בפרלמנט האירופאי. נעלם, אני מתכוון מהתודעה, הציבור כאילו, כל שהברקזיט קרה. ולפני חודשיים,
ה-Financial Times, יש להם מדור שנקרא Lunch with the FT, שמדברים עם מישהו כאילו לעומק. אז הם עשו איתו ראיון, והבן אדם הוא בלתי נילא, זאת אומרת, הוא לא הפסיק. הוא המשיך לחתור והמשיך לעשות, וצחקו עליו וביזו אותו. וזו דרכם של האנשים שמדברים מחוץ למה שנקרא Overton Window, כן? מחוץ למה שפוליטיקלי קורקט ומותר להגיד, ומוכנים, והם חוטפים, באמת. וההישג של רפורם, שזה באמת הישג מטורף, המספרים שדיברת עליהם, אני חושב שצריך להגיד עוד משהו עליו, הישג מאוד משמעותי של מפלגה ירוקה, שמוביל אותה יהודי בשם זק פולנסקי, זאת מפלגה שקוראים לה ירוקה, אבל היא בגדול מפלגה איסלאמיסטית, מאוד מאוד, זה מפלגת הווק, בוא נקרא לה ככה, הבריטית אנטי-ישראלית במובהק, גם לא מוכנה לאפשר טיפול כמו שצריך בהיבטים האנטישמיים בבריטניה, ויש גם מפלגה מוסלמית ממש, שגם היא גדלה בבחירות האלו, זאת אומרת שאתה מחבר את הירוקים עם 18% מכל המושבים בכל העיריות, ואת המוסלמים אתה מגיע כמעט לרבע, 23%. זה המון ממספרים סופר נמוכים לפני כן. כלומר, אנגליה עוברת פה שינוי מאוד משמעותי, כיתוב. ואני מחזיר אליך, כן. כי הכיתוב הזה, השינוי הזה קורה, כי הכלומניק הזה, באמת, סליחה שאני אומר את זה על פוליטיקאי שנבחר, קיבלת רוב מוחלט בפרלמנט, נפתח לך חלון לעשות מהלכים רדיקליים מהאמצע, לא תעשה אותם, אתה תמרח בזפת ונוצות, ויעשו אותם מהקיצוניים. אין מים, אתה יודע, יש את האמירה הזאת שהטבע שונא וקום, אתה מכיר? כן. אין וקום. אתה לא עושה את הדברים, אתה לא עושה את המהלכים, זה פשוט יקרה, וזה מה שקורה, ואני אומר לך, אני לא מקנא בבריטים. השבוע שעבר, מס ההכנסה פעם ראשונה, נמוך יותר מסך ההוצאות על מדיניות הרווחה. ההכנסות המדינה ממס הכנסה נמוכות מההוצאות על מדיניות הרווחה, ואין היום כוח פוליטי שיעשה שינוי. עכשיו, בן אדם, היית 18 חודשים בשלטון, עם רוב מוחלט, ולא עשית כלום. ולכלום הזה יש תוצאות. אז בוא נדבר על קיר סטארמר, באמת, אנחנו גם עשינו עליו אייטם, 70% מהבריטים רואים אותו בשלילה, והכינוי שלו זה הספינקס, הוא לא עושה כלום, הוא לא זז. אבל בוא נחזור לפאראג', כי יש לו היסטוריה מעניינת. הבחור נולד ב-1964, משפחה בורגנית, הוא לא למד באוניברסיטה, בגיל 18 הוא מתחיל לסחור בבורסה בלונדון, הוא היה חבר במפלגת השמרנים, אבל הנה האירוע המעצב של בריטניה, ב-1992 הוא נוטש אותה כי בריטניה מחליטה להצטרף לאיחוד האירופאי, בניגוד לדעתו. שנה אחר כך הוא מקים את יוקיפ, מפלגה שחורטת על דגלה את הרצון להיפרד מאירופה, ובמשך 20 שנה, אפרופו אוברטון ווינדו, הוא אומר את מה שלא פופולרי, הוא נחשב לליצן פוליטי, הוא הכוכב של ארץ נהדרת, אבל הוא מתמיד, ארץ נהדרת כאילו הבריטית, אבל מתמיד בגישתו שבריטניה לא צריכה להיות באיחוד. וההזדמנות מגיעה ב-2016, שזה סיפור שאם אין לנו זמן, גם אפשר לדבר עליו, על השטות הזאת, שהביא למשאל עם, אבל תומכי הפרישה זוכים ב-52% ובריטניה פורשת. וב-2018 הוא מקים את רפורם UK, המפלגה החדשה שלו, ואחרי הרבה ניסיונות כושלים, הוא נבחר לפרלמנט הבריטי. הסבלנות משתלמת. רק אם אתם רוצים במילה, אתה זוכר בטח, דיוויד קמרון, היה מועמד, זה תלמדו על פוליטיקה, יונתן ילמד אתכם. דיוויד קמרון היה מועמד מטעם מפלגת השמרנים. ונייג'ל פראז', אותו נייג'ל פראז' עשה לו המון רעש על הפרישה ולצאת, ודיוויד קמרון נכנס ללחץ, ומה עשה? עשה הבטחת בחירות, הבטיח מה אכפת לו, הבטיח במהלך הקמפיין, חבר'ה, אם אני ייבחר, נעשה משאל עם בקשר לברקזיט. איזה ניתוק, כי הוא לא הבין עד כמה העם הבריטי והמפה של תומכי הברקזיט מול הלונדונים היא פשוט מדהימה. לונדון 100% להישאר, כל שאר בריטניה 100% לצאת. זה בגלל נושא ההגירה, ויום אחרי המשאל עם דיוויד קמרון התפטר. ועכשיו אנחנו במצב שאנחנו נמצאים, ואם אתה רוצה אני יכול להגיד מילה על היחס שלו לישראל, לפני שנעבור למה בעצם יכולה בריטניה לעשות. אז תראו, צריך לפתוח ולהגיד, לא כל דבר קשור אלינו, אוקיי? גם במקרה הזה. רוב הדברים לא קשורים אלינו. רוב הדברים לא קשורים אלינו. ועם זאת,
נייג'ל פראז' הוא לא איזה תומך ישראל, אבל אפשר להגיד שהוא רואה את האזור שלנו במשמעות של האויב שלי הוא חבר שלי. אז הוא חבר שלנו, הוא גינה, ועוד צריך להגיד את הדברים, הוא גינה את מתקפת חמאס ב7 באוקטובר, הוא מתנגד לצווי המעצר של בית הדין הפלילי, הוא מכחיש שהוא אין שום רצח עם בעזה, הוא אמר שהוא לא יתמוך בהפסקת משלוחי נשק לישראל, הסגן שלו, טייס, ביקר בישראל בספטמבר 25, נפגש עם גדעון סער, ויונתן, אתה יודע, על זה אנחנו אומרים, I'll take it, we love you נייג'ל, ברוך הבא, בוא, נגב איתנו חומוס, אבל הבחירות בבריטניה, יונתן, הם ב-2029, ומה שאני רציתי לשאול אותך, מה שנייג'ל פראז' אומר, זה ככה, זה נשמע מדהים, הוא אומר, אני אקים סוכנות גירוש המונית, ממשלתית, שתוציא מהגרים שלא נכנסו לבריטניה כחוק. מי שגר היום בבריטניה 5 שנים מקבל מעמד קבע, פראז' רוצה לבטל את זה ולחייב כל מהגר לחדש ויזה כל 5 שנים, כולל מי שכבר מחזיק במעמד הקבע, לבית משפט יהיה בטח מה להגיד על זה, יונתן. לפי פראז' רק אזרחים בריטים יוכלו לקבל קצבאות ורווחה, לא מהגרים, והוא אומר אני פורש מאמנת הפליטים של האו"ם, מה שיאפשר החזרת מבקשי מקלט ישירות לים. זוכרים שדיברנו על זה, פושבק. לא בטוח שאוכל לממש את זה, אז יונתן, זה בעצם מה שאני רוצה לשאול. יש יותר פופוליזם מזה, או שאפשר גם לעשות משהו? תראה, בוא רגע זה, לפני כמה שבועות דיברנו על דנמרק. אני לא חושב שזה פופוליזם, אני חושב שמדינות מתעוררות ואומרות, עם כל הכבוד האמנה האירופאית לזכויות אדם, או אמנת האו"ם לפליטים, פשוט זה דבר שלא מתכנס, אנחנו סובלים, עוד פעם, זכור את הסטטיסטיקה, אנחנו משלמים יותר על רווחה, שהצרכנים שלה בתחתית הם הרבה מהגרים חוקיים ולא חוקיים, מאשר שאנחנו מקבלים מס הכנסה. מכניסים ממס הכנסה. ולכן הדבר הזה לא מתכנס, והצעדים צריכים להיות מחוץ לסל הכלים הדמוקרטי-ליברלי שבנינו ב50 שנה האחרונות. לכן לא חושב שזה פופוליזם. השאלה היא תמיד במבחן איזה חקיקה מעבירים. אם לחקיקה הזו יש הגבלות, סתם דוגמה, 5 שנים, הוראת שעה, בעיניי זה קביל וזה אחלה. הבריטים אומרים עוד דבר עמוק, ופה נייג'ל פראז' אומר דבר חשוב, עשינו ברקזיט. למה אנחנו עדיין תלויים גם אני שואל את זה כל הזמן. במסגרות של האיחוד האירופאי לחקיקה? לא מבין. עכשיו, יש להם עניין, כמו עם הבג"ץ שלנו, שכשמגיעים שם לדיונים חוקתיים, אז הם עדיין נשענים על התקדימים באירופה. ויש דיון באנגליה עם להעביר חוק, שאומר שברגע שיצאנו מהברקזיט, כאילו אז בית המשפט הבריטי, מוכרח לדון בעתירות, בהיבטים חוקתיים, על בסיס החוק הבריטי בלבד. שזה לא דבר שכל כך קל לעשות, כי מסורות משפטיות הן רחבות ולא רק לאומיות. זה 1. 2, אני חושב, תראה, הסיפור עם נייג'ל פראז' הוא עוד פעם, הוא סימפטום, הוא משהו על פני השטח. אנחנו מדברים על מדינה שהיו בה במאות שנים שמרנים ולייבור. במקרה הכי טוב היה ניו לייבור או ניו שמרנים וליב דם, הליברלים הדמוקרטיים. אם באמת עוד 2 וגם אגב לוחצים על סטארמר להתפטר, as we speak, ממש היום, אתמול, לוחצים עליו לסיים את הקדנציה המוקדם וללכת לבחירות מוקדמות. בין אם הוא עושה את זה ובין אם לא. אם בבחירות הבאות אתה מגיע למצב שיש 4 מפלגות, כן, ירוקים, שמרנים, יוקיפ, רפורם, מה שנקרא רפורם עכשיו, ולייבור, אני לא יודע איך אנגליה יוצאת מזה. היא תיכנס לסוג של סחרור פוליטי נוראי, וזה הדבר המדהים, עוד פעם, באפסות של סטארמר. כלומר, ידעת שאתה הולך לשם, קיבלת את הרוב, ולא עשית כלום. ועכשיו האירוע הזה, הוא יגיע מהקצוות, אחרי תקופה מאוד מאוד קשה. למה הדבר דומה בישראל, אגב? 74 עד 84. היה ברור שהמערכת הישנה לא עובדת, 51 מנדטים הולכים לגולדה, אחרי יום כיפור, ואחרי המנדט המעוות שנתנו לוועדת אגרנט, 3 שנים לא קורה כלום בישראל, ירידה של איזה 1.5% מהאוכלוסייה, זה שנות הירידה הגדולות ביותר מישראל בהיסטוריה, אובדן של דור, המהפך, רק 1000 ימים אחר כך בגין מגיע, וגם בגין, שנהגו לומר עליו שהיה ראש ממשלה מדהים, היה ראש ממשלה גרוע בענייני פנים. גרוע, כל האירוע החרדי שאנחנו מכירים היום. כל האינפלציה גם. כן, בגין מחלק טלוויזיות, אתה זוכר? בדיוק, בדיוק. ואז אתה מגיע לקצה שבגלל החוסר אחריות הכלכלי גם, אתה אחרי עשור בהיפר אינפלציה. אנגליה תלך לשם.
אם יהיו 4 מפלגות בבחירות הבאות, אי אפשר יהיה לקבל שום החלטה, והיא פשוט תדשדש לשם. עכשיו, מה יקרה? היא תמציא את עצמה מחדש. שתבין שכשאני שם כאילו כאלה, לא רוצה להגיד תחזיות, אבל איזה וקטור סביר, זה לא אומר שאנגליה תיעלם, היא פשוט תמציא את עצמה מחדש. שום דבר לא נעלם, כן? כל השבועים, לא, הלך על אירופה. לא הלך על אירופה, היא פשוט תהיה יותר מוסלמית. או היא פשוט תהיה להפך, יותר ימנית ותפעל ותגרש אנשים. היא לא תיעלם, היא תישאר, היא פשוט לא תהיה אותו דבר. אתה מבין את ההבדל? כאילו, זה לא שאירופה תיעלם או אנגליה תיעלם, פשוט לא תהיה אותו דבר. תחשוב על אנגליה, אחרי מלחמת העולם השנייה, היא הייתה אימפריה ענקית לפני. זה לא שהיא לא הייתה מדינה חשובה, יש לה מושב במועצת הביטחון, בלה בלה בלה, היא שימרה את הכוח שלה אחרי מלחמת העולם השנייה, אבל זה לא אותו דבר, היא לא נעלמה, אבל היא ממש לא אותה מדינה. כן. טוב, נכון להיום או לאתמול, אני לא בטוח שמועצת הביטחון זה משהו שישאר עוד הרבה זמן, אבל דיברת על אנגליה, ואני רוצה לדבר על אחד המיעוטים הגדולים באנגליה, או על מדינת האם שלו, והיא פקיסטן. ואני רוצה להתאפס רגע על המדינה הזאת, כי היא עלתה לנו על הרדאר כמתווכת במשא ומתן, גם אתה דיברת על זה, האמריקאי-איראני, מתווכת מעניינת, טראמפ שופע מחמאות, אבל לפקיסטן היא מתווכת עם אינטרס, כי ביחד עם הודו, היא אחת הסובלות העיקריות מחסימת המיצרים. נקדים ונאמר, בפקיסטן יש תוצר לנפש של $1,580 בשנה. לסבר את אוזניכם, הממוצע העולמי הוא 10,500, ובישראל $55,000 בשנה. פקיסטן היא לא אחת היבואניות הגדולות בעולם של נפט, מקום 33 ליתר דיוק, הודו דרך אגב היא מקום רביעי, אבל מבט קצר אל מפת האזור, יונתן מראה את כל התמונה, פקיסטן יושבת בול על השפך של מפרץ אומן, ולא קשה להבין שבערך 100% מהנפט שלה היה מגיע מהמפרץ, ולהביא מיכלית מוונצואלה זה חתיכת סיבוב שמייקר את הנפט, והנפט הוא אדם שזורם בעורקי הכלכלה הזו. אז יש לה אינטרס עצום ליישב את הסכסוך. אגב, יונתן, נורא מעניין, ונדבר טיפה עכשיו על ההיסטוריה, אבל תראו את פקיסטן, תראו את הודו, קיבלו עצמאות באותה נשימה, והנה אנחנו עצמנו אומרים לכם, הודו מספר 4 ביבוא נפט, פקיסטן 33. אז תבינו מה קרה פה ומה קרה שם, ובאמת אולי בואו נדבר על זה, אנחנו רואים כל הזמן את טראמפ מחמיא לגנרל עסים מוניר, רמטכ"ל הצבא הפקיסטני, שהוא בעצם שליט המדינה בפועל, אבל בוא באמת ניתן בריף קטן, ואז יונתן, אני יודע שיש לך הרבה מה להגיד על פקיסטן, שזה נורא מעניין אותנו. פקיסטן קיבלה את העצמאות שלה יחד עם הודו ב-1947, הבריטים כשעזבו את היבשת, המוסלמים וההינדואים חיו בערבוביה, ושנקבע הגבול... זאת אותה אנגליה, שים לב, זאת אותה אנגליה. אשכרה בכל מקום. כשנקבע הגבול, אז מיליוני מוסלמים עלו צפונה לפקיסטן, ומיליוני הינדואים ירדו דרומה להודו. כמו שאתם מתארים לעצמכם, החיכוך הזה לא עבר מושלם. מאות אלפי אנשים מתו באלימות שפרצה באותו זמן. אם אני לא טועה, יונתן, באחד הפרקים, אני חושב בפרק שדיברנו על קשמיר, על חבל המריבה, שמתדלק את האלימות שם עד היום, אתה סיפרת לנו על המושל הבריטי, נכון? שכתב ספר על הלורד מאונט בטן. כן, על מעלליו בהודו. הלורד מאונט בטן. כן, ובפקיסטן יש 240 מיליון תושבים, רובם מוסלמים, כולם סונים, הם שייכים ל4 קבוצות אתניות שונות, יש פונג'אבים, יש פשטונים, יש סינדים ויש בלוצ'ים. בלוצ'ים ממנות יש גם באיראן. והעובדה הזאת, אגב, וזה הסוד של הודו, אבל אנחנו עכשיו בפקיסטן לא בהודו, כי העובדה הזאת יוצרת הרבה מתחים, יוצרת מצב בפועל שפקיסטן הלכאורה דמוקרטית, אין לה ממש דמוקרטיה אלא שלטון צבאי, ואני אשאיר אתכם עם נתון פשוט מדהים. מאז הקמת המדינה, 80 שנה, אף ראש ממשלה פקיסטני לא סיים כהונה מלאה. אז אתם יכולים להבין איזה סלט הולך שם. מה אתה אומר, יונתן? יש שם צמיחה של 3.5% בשנה, יתרות מטח 16 מיליארד ויורדות, אבל מה שחשוב, האינפלציה קפצה מ7.3%, שזה לא משהו, ל11% בתוך חודש. כן.
בגלל הנפט, נסגר הסיפור, אין נפט. תשמע, פקיסטן, אגב, כמה דברים, יש 3% מהאוכלוסייה משלם מיסים, זו מדינה שאין לה בסיס מס, כן? זאת מדינה, אגב, שבדרכון שלה כתוב, valid everywhere except for Israel. כן, זו מדינה שבקטע מאוד מוזר, אתה יודע, אנחנו רחוקים משם, סתם. בדיוק. כן, כן. אין לנו עניין ואין לנו דבר איתם, אבל שם, על הדרכון של כל פקיסטני כתוב, הדרכון הזה תקף לכל מדינה, למעט מדינת ישראל. שזה שקר, כי הם מוזמנים לבוא לפה, אנחנו פשוט לא מוזמנים לבוא לשם. לגמרי. אני חושב שאחד הדברים שחשוב להבין על 1947, זה אותן שנים, אותם בריטים, בהקשר הישראלי-ערבי, היו בערך 600,000 פליטים, כן? כחצי מיליון פליטים, ערבים, ולמעלה מ2 מיליון פליטים יהודים, שבאו לכאן ממדינות ערב, לאורך עשור, כן? לפלסטינים יש את אונר"א, כן? הגוף שמטפל בפליטים פלסטינים עם מעמד סטטוטורי ייחודי, בין הודו לפקיסטן, היו עשרות מיליוני מעברים של מוסלמים והינדים, שכללו מיליוני פליטים, ולהם איכשהו אין סוכנות לפליטים ההודים, או כן, לפליטים המוסלמים. זאת אומרת, זה כל מה שקרה שם ב-47, 8, 9, לנו ולהם, קורה בהקשר מאוד מאוד דומה, וגם מייצר... אתה יודע למה, יונתן? כי אתה עשית טעות קטנה בהגדרה שלך את אונר"א. אונר"א זה הגוף שמיועד להנצחת בדיוק. הפליטות הפלסטינית. כן, אז רוצה לומר שמה שייצב את הודו, דומה מאוד למה שייצב את ישראל, ולכן גם הכוחות הפוליטיים שפועלים בהודו, מאוד דומים לכוחות הפוליטיים הישראלים, ובהינתן שהיא דמוקרטיה, הכוחות הפועלים האלה דוחפים את המדינה קדימה, ויש מנגנון להתחדשות רעיונית. פקיסטן, בשפה המקצועית נקראת גריסון סטייט, מדינת קסרקטין, מדינה שנשלטת על ידי צבא. נחמד שיש ראש ממשלה והכל, אסיף מוניר, הוא היה ראש המודיעין, שם יש מוסד שב"כ ומודיעין אזרחי, שמדווחים לאותו בן אדם, תחשוב מה זה, איזה דמות אתה יודע, הכל על כולם, על כל האזרחים, על כל הזה, ולא זאת אף זאת שהיא מדינה שנשלטת על ידי צבא, היא מדינה מושחתת בצורה בלתי רגילה, אחוזת ונוסדה בשקר בהיבט של כאילו איך המנגנונים עובדים שם ואף אחד לא סומך על אף אחד. מזכיר לך שאוסמה בן לאדן, ששנים חיפשו אותו בתור הבורה באפגניסטן, נמצא בווילה בפקיסטן, שהיא שותפה יסודית של ה-CIA, אוקיי? עכשיו, זה רגע קצת כאילו לסבר את האוזן של המאזינים שלנו על מי זאת המדינה הזאת. האירוע שהיא לקחה את הבכורה בתיווך הזה, הוא מעולה לישראל. מעולה לישראל. אני אסביר לך ב4 פרמטרים. אחד, זה מרתיח את ההודים. וההודים מבינים שהלינקג', החיבור, האינדו-אברהמי, הודו, אמירויות, ישראל, זה ציר מאוד משמעותי שאפשר לסמוך עליו. כי ההודים נפגעו גם מהסעודים, שאגב יש להם איתם פקט ביטחוני, וגם הייתי אומר, מהאמריקאים ומכל המערכת הזאת שנתנה לפקיסטנים את הפרס הזה, להיות המדינה המתווכת. אחד, מעולה לנו בהקשר הודו, היא הוציאה את כל האחברים מאחורים. אם אפשר היה לטעון, לא, סעודיה, ההודים יכולים להגיד, מאוד מאוד ברור היום מי בקמפ של פקיסטן, טורקיה, סעודיה, ומי שבקמפ של פקיסטן לא יכול להיות בקמפ של הודו. יכול להיות, כי הודו היא משחקת עם כולם, אבל בעומק לא יכול להיות. אחד, זה טוב לנו בהקשר הזה. 2, שים לב מה קרה כשהאמירויות, שהחזיקה קו אשראי, פתוח לפקיסטן איזה 20 שנה של 6-7 מיליארד דולר, אמר להם שלום, זוכר שדיברנו על סוף הכסף הערבי? הנה דוגמה יפה, נגמר הקו אשראי. מי נכנס למלא את הקו אשראי? סעודיה וקטר. זאת אומרת, אתה ממש מתחיל לראות כאן איך הדבר הזה עובד. 3, נחשף הבלוף הגדול, הרבה פעמים אימו על ישראל בחדרי חדרים, שבעצם לכל המדינות במפרץ יש נשק גרעיני, כי לפקיסטן יש נשק גרעיני, יש איש שנקרא A.K. חאן, עבדול קאדר חאן, מדען הגרעין שהביא את הגרעין לפקיסטן, אגב, הוא איש הצנטריפוגות, הוא האיש שבנה את הרעיון הזה, כמו בצפון קוריאה, שאתה לא עושה דברים בקור שאפשר להפציץ, אתה עושה המון המון צנטריפוגות, והוא בעצם הפך כמה מדינות למדינות סף גרעין, כנראה כולל לוב, ובין היתר את איראן, ועבדול קאדר חאן, הטענה הייתה תמיד שלסעודיה יש הסכם עם פקיסטן, ואז סעודיה גרעינית. ואז אתה רואה שכשאיראן תוקפת את סעודיה,
הם לא עושים איפה כלום. פקיסטן? כלום. כן, מעניין מאוד. עכשיו, תבין את השקר, שכשהייתה הפסקת אש, פתאום הם פרסו טייסת באיזה בסיס בסעודיה, ועשו מזה מלא רעש אונליין, כן? אז זה הנקודה השלישית, היא נקודה בעיניי מאוד מאוד משמעותית, שעושה טוב לישראל, ואני חושב, בקצה של האירוע הזה, אתה רואה מה זה, כאילו, אני חוזר לנקודה שאמרת בפתיח. אנחנו בקצה של מגה סייקל עולמי, שקורה אחת ל-30-40 שנה, והרי-אוריינטציה, סידור מחדש, כן. הוא דבר שפעם ראשונה ישראל, מאז הקמתה, יכולה לשחק בו. כי הפעם הראשונה, כשקמנו, זה היה חלק מהסדר העולמי החדש. היינו הודו, בתפריט, פקיסטן, עכשיו אנחנו בשולחן. גם בתפריט וגם, אתה יודע, הודו, פקיסטן, דקולוניזציה, כאילו דברים ענקים, ואנחנו כן, היינו נכון. 600,000 איש נלחמים. אוקיי. הפעם השנייה שזה קרה בשנות ה-70, אנחנו היינו תקועים בעשור האבוד שלנו. היינו על סף כאילו קריסה כלכלית. עכשיו שזה קורה, אנחנו מדינה עם $650 מיליארד תוצר, עם צבא בגדול הכי טוב בעולם חוץ מארצות הברית, שיוכיח את עצמו עם בנות ברית במרחב המזרח תיכון ומרכז אסיה, אזרבייג'אן, ולכן האירוע הזה עם פקיסטן גם צריך להראות לנו מה הסיפור הגדול שאנחנו חלק ממנו, וכמה אפשר להיות אופטימי לגבי זה שוב, שב-1 בינואר כשיכנס ראש הממשלה, או נתניהו שוב, או ראש הממשלה חדש, לא משנה מי זה, הכלים שיהיה לו להשפיע על הכיוון של העולם, גילי, לא רק של ישראל, הם אדירים. אז אני חושב שהסיפור של פקיסטן הוא גדול יותר רק מדינמיקת האיראן, לא איראן. עכשיו, אני לא רוצה שאנשים יחשבו שעבד אל קאדר חאן הוא איזה גאון. הבחור עבד בשנות ה-70 כמהנדס גרעין בחברת אלמלו ההולנדית, במפעל שייצר צנטריפוגות להשארת אורניום לתוכנית הגרעין האירופאית. הוא גנב את התוכניות ב-1976, והעביר אותם באמת לממשלת פקיסטן, ומי שבאמת מימן את בניית הפצצה זה סעודיה, שעכשיו מחכה, וההסכם, ככה אומרים, היה באמת כמו שאמרת, שפקיסטן תתערב עם סעודיה תצטרך. דרך אגב, אותו עבד אל קאדר, מכר את הטכנולוגיה גם לצפון קוריאה, איזה נזק, לאיראן, ללוב, וכמובן שברכות למחלקת ה-HR של אלמלו, שהעסיקה אותו, זה מה שקורה שמאשנים וויד ברעיון עבודה לקבלה למפעל גרעיני, הוא מת ב-2001 ונחשב גיבור לאומי. אגב, יונתן, אני שמעתי שמועה, שחקרתי קצת, עקשנית, שאומרת שהנשק הפקיסטני, כי שמעו, אני רוצה להגיד לכם משהו רק שנבין, אפרופו הודו פקיסטן. הודו כלכלה הרבה יותר חזקה, הצבא שלה, התקציב שלו פי 10 משל פקיסטן. 75 מיליארד מול 7.5 מיליארד, וראינו מה קרה שהם התגוששו, שפו, ברכות לרפאל שגם עזרה בסיפור הזה. להודו יש פי 3 חיילים, יותר מטוסים, יותר צוללות, אבל לפקיסטן יש 170 פצצות אטום, ולכן זה די מאזן את התמונה, ולכן הסיפור עם עבד אל קאדר חאן הוא כל כך מעניין. אבל מה שהשמועה אומרת, אולי יותר משמועה, זה שכל הגרעין הפקיסטני מובטח על ידי ה-CIA האמריקאי. יש קצין לשעבר ב-CIA, בחור בשם ג'ון קיריקאו, שטוען שב-2002 נשיא פקיסטן בזמנו, פרווז מושרף, מכר במרכאות את הגרעין הפקיסטני ל-CIA, זאת אומרת, אפשר להם להבטח את המתקנים, לדבריו כדי שטרוריסטים לא יגיעו אל הפצצות. מזכיר לכם, זה בדיוק אחרי פיגוע התאומים, אם אתם זוכרים, וואו, איזה תקופה. ובפוליטיקה, כמו בפוליטיקה, אתה אמרת את זה, שקשה שלא לצחוק, שהשותפה של ה-CIA בהבטחת המתקנים, היא גם זאת שמסתירה את בן לאדן. אני אגיד רגע מילה, גילי, זה חשוב לדייק. בשמחה. פרווז מושרף, שהיה עוד פעם גנרל, והאירועים שקרו אחרי 9/11, קיריאקו אגב לא הייתי מסתמך עליו בשום דבר, לא יודע אם ראית פעם מה הוא אומר על ישראל, ועל איך המוסד עובד, הוא הפך להיות כזה איש אינסטגרם שמקשקש את עצמו לדעת כאיש CIA לשעבר, אבל פה הוא אומר דבר... זה הבחור שאומר שהמוסד מביא לך תמיד מתנות, וזה תמיד מכשיר האזנה? זה בדיוק. אני מאוד אהבתי לשמוע את זה, כן. אבל אתה נוגע בנקודה מאוד משמעותית. אתה חייב להבין, תראה, זה גם הקושי. אני זוכר שבביקור בבית הלבן, פעם ראשונה שהייתי, הסתכלתי על אובמה, זה היה ממשל אובמה. אמרתי לעצמי, שמע, אנחנו פה חופרים לו על גרעין איראני, וזה הבן אדם, יש משבר כלכלי, הממשל הולך להוציא $780 מיליארד טארפ, כאילו עזרה לעסקים, ופגישה אחרינו, יש להם בעיות רפואה ואין ביטוח.
והבן אדם הזה עכשיו צריך לחשוב, מה אני עכשיו, אני הולך לחנך את הפקיסטנים? בין היתר, כאילו, אני מחפש עוד בעיות. כאילו, יש להם ממול מדינה גרעינית, הודו, שלא רק מדינה גרעינית, היא גם יודעת לשגר גם מצוללות, גם מהים, גם מהאוויר. מה אני עכשיו צריך להתעסק עם הדבר הזה? אני צריך שקט. אם ה-CIA עובד עם המקבילים שלו, עזוב אותי, אני אסתדר. ואני אגלה את בן לאדן ככה. ואגב, בסוף זה אובמה שמגלה את בן לאדן, דרך גילוי שלא עובר דרך המודיעין הפקיסטני. רוצה לומר, בדיפלומטיה אמיתית, במדינאות, אתה אף פעם, אתה תמיד, יש לך ברירות גרועות. ואם זה אומר שאתה צריך לעבוד עם המודיעין בפקיסטן, למרות שהוא אלים, אז אתה עובד עם המודיעין בפקיסטן. נקודה אחרונה והיא חשובה, הסעודים לא רק מימנו את הפצצה, הם גם השתמשו בפקיסטן כדי לייצא, נכון לאיראנים יש ייצוא מהפכה? הסעודים, כל המדרסות, לא כל, אבל חלק גדול מהמדרסות בפקיסטן, הם מדרסות והאביות, שזה הסקט הסוני הכי קיצוני שמגיע מסעודיה. הסקט שמוחמד בן סלמן מנסה, אתה יודע, זה האבא ואמא של בן לאדן, לא? בדיוק, ואתה מבין שפקיסטן היא מין כזה, אל-קאידה. סין משחקת שם כדי להיות ממערב להודו, ומוכרת להם מטוסים, ושולטת קצת בצד של הפוליטיקה. האמריקאים דרך ה-CIA, ומנגנוני הביטחון שולטים בדינמיקה הזאת. סעודיה דרך הייצוא של הוואביזם שולטת במדרסות ובחינוך וכן הלאה, והאיראנים אגב עושים את שלהם גם, כי גם הם לא כל כך רוצים פקיסטן חזקה, וזה מין כזה סוג של, אתה יודע, 250 מיליארד איש. בגדול בלי עתיד, אתה יודע, אתה חושב על מה זה להיות פקיסטן, ולכן חוזר לאייטם הקודם, אתה הולך לברמינגהם, ואתה הולך למקומות באנגליה, ואתה רואה שם המון פקיסטנים, אתה רואה שההכנסה, ה-Foreign Direct Investment הכי גדול, ה-Foreign Direct Income, סליחה, הכי גדול של פקיסטן זה remittance, זה כספים של פקיסטנים שעובדים בחול ומכניסים פנימה. קשה שלא לעשות את האנלוגיה להודו, שבאמת באותו יום קיבלה את העצמאות, בדיוק. אבל הודו מאופיינת איך נגיד, הודו מאופיינת בהרבה יותר היסטוריה. 10,000 שנה שהמדינה הזאת מצליחה להתנהל עם מאות דתות, מיני דתות, אמונות, כל אחד עם הפסל שלו, עם השטיח שלו, אבל אולי זה הסוד של הודו, כי אולי שאתה 4 קבוצות מוסלמיות אתניות שמתעסקות בדת שהיא בסופו של דבר רדיקלית בקצוות שלה באיך שהיא מתנהלת, אולי זה עוזר לך שיש לך 117 שפות, ואף אחד לא, בהודו הסיפור הוא שאף אחד, אף שבט לא מנהל את העסק, וזה מכריח את ההודים כבר אלפי שנים להסתדר אחד עם השני, וכשמסתדרים אחד עם השני, בסוף יש החלטות עם שכל, ואיך אומרים על פקיסטן, אם יש לך תוצר לנפש של $1,500 לשנה, אל תתפלא שכולם עושים לך פאודה בתוך המדינה ומנסים לנצל אותך. נאחל להם בהצלחה, אבל זה הסיפור עם פקיסטן, אבל זה עוד שחקן, וכהרגלנו אנחנו אוהבים לראות את מי הם הדור השני למלחמת הורמוז, ואיך הם מתנהלים. בדיוק, וזה לב הסיפור, כי תחשוב על זה. דיברנו על זה כמה פעמים שאחד הלקחים שמפיקים כשמתעסקים הרבה בתהליכים גם בעולם הסטארט-אפ וגם בעולמות המדיניים, זה שבסוף כמו החוק השלישי של ניוטון, כן? כשכוח מופעל בקצה, הכוח יופעל כוח, אתה יודע, שווה ערך נגדו. ובפוליטיקה, מה שאתה רואה עכשיו בפקיסטן, זה הכוח נגד לקולוניאליזם הבריטי ולאיך שפרקו את הודו ופקיסטן. כן. והסט הבחירות שעשו הפקיסטנים הביא אותם למקום הזה, וסט הבחירות שעשו ההודים, אל מול אותו כוח שפעל נגדם, הביא אותם למקום אחר. סט הבחירות שעשו הפלסטינים, לא היו פלסטינים אז, אבל הערבים בשטחי ארץ ישראל המנדטורית, סט הבחירות שהם עשו, מ-36 עד בוא נגיד, עד היום, הביא אותם למקום אחד, וסט הבחירות שהיהודים עשו באותו אזור, הביא אותם למקום אחר, כלומר, מופעל כוח, ואתה לפעמים רואה את זה 30-40 שנה אחר כך, איך התוצאות של מי שפעל נגד הכוח הזה, הופכות את הכוח נגד, כן. ועושות בו שימוש. תשמע, אני באמת חושב, ואני אסיים בזה, לפחות בצד של מה שיש לי לומר על פקיסטן, יש כאן, בכניסה של פקיסטן לאירוע יתרונות גדולים מאוד לישראל, גם בהקשר ההודי, גם בהקשר של הריאליינמנט במפרץ, והחיזוק של המערכת יחסים שלנו עם האמירויות, ובעיקר בהקשר הזה, שזה מסמן לישראל, שהסופר סייקל העולמי קורה, ואנחנו באמת צריכים לחשוב ברובד הזה, ולא רק ברובד של איך אנחנו מונעים מעצמנו מלחמה כזאת אחרת. אני חושב שזה היה קיסינג'ר שהערבים מעולם לא פספסו הזדמנות לפספס הזדמנות.
נכון? זה היה קיסינג'ר מתאים כן, לו. זה, אתה יודע, זה מיוחס לכמה אנשים, אבל זה היופי למשל באמירויות, שזה יוצא נכון, שהם לא מהדוגמה מפספסים הזאת. את ההזדמנות, כן. זה יוצא מהדוגמה הזאת, והם מראים שזה לא קשור לערביות, זה קשור לאיכות ההנהגה, זה קשור לנכונות שלך לצעוד קדימה, ואתה יודע, בוא נראה גם במרוקו. אני חושב שזה קשור בעיקר, זה קשור בעיקר לאומץ שלך, שפועל יוצא מזה זה גם כמה אתה חזק בתוך המדינה שלך. צריך להגיד את האמת, ברוב המדינות מסביבנו, מודל סאדאת הוא זה שעובד. אם אתה אמיץ ואתה מנסה לעשות שינוי, אתה חוטף כדור בראש וממשיכים הלאה, כי זה חלק מתרבות שבטית, מדברית, עתיקה, שככה מטפלת בדברים. אבל אנחנו עוברים לאייטם החדש, או הנוסף או השלישי. השבוע קיבלנו ידיעה שחברת קוינבייס האמריקאית, למי שלא יודע, קוינבייס זו זירה שבה אפשר לקנות ולמכור כל מיני מטבעות, קריפטו, טוקנים, חיוצא בזה, סוגים מסוגים שונים, לנהל ארנקים קריפטוגרפיים, וקוינבייס, חברה לא קטנה, היא מפטרת, היא נסחרת, היא מפטרת 700 עובדים, שזה בערך 14% ממצבת העובדים שלה, ומנכ"ל החברה בריין ארמסטרונג מודיע לעובדים, אנחנו צריכים לחזור למהירות ולפוקוס של ההקמה שלנו כסטארט-אפ, כש-AI בליבנו, בליבת הפעילות. אגב, את ההודעה הוא מסר בסושיאל מדיה ולא במייל, אתה יודע למה? כי ב-6:50 בבוקר הוא חסם לכל המפוטרים את האימייל. לזכותו יאמר שהוא טוען שזה עניין של הבטחה של לקוחות החברה, שהוא לא יכול... השיטה האמריקאית. כן, תשמע, יש להם, הם חשופים לתביעה, כי עובד שמפוטר, אם הוא כועס, עושה איזה דאונלוד מהאקאונט שלו, של המיילים, הם לא רוצים להתעסק עם זה, זה לא נעים, אבל אפשר איכשהו להבין. עכשיו בואו, מה שחשוב להגיד, המהלך הזה לא חדש, יונתן. בינואר, ASML ההולנדית, מפטרת 1,700 עובדים. בפברואר, ג'ק דורסי, עם בלוק, מפטרים 4,000 איש ביום אחד. כן, 40% מהעובדים. 40%. אטלסיאן האוסטרלית, מי שמכיר, זה הבעלים של ג'ירה, תוכנה של שיתוף קוד, מאוד פופולרית. פיטרה 10% מעובדי החברה, זה היה במרץ, ועכשיו קוינבייס. ותשמע, יונתן, אני נותן את הדוגמה הזאת, כי בארבעת החודשים הראשונים של 2026, בארצות הברית, 85,000 עובדי הייטק פוטרו, זו עלייה של 33% לעומת התקופה המקבילה אשתקד. ואפשר לדבר עכשיו על השינוי שקוינבייס רוצה לעשות, אבל אפשר גם לדבר על ישראל, כי אני חושב שזה יותר קרוב לליבנו. בישראל 35% מחברות ההייטק נמצאות בתהליכים של פיטורי עובדים. אני לא יודע למה לא מדברים על זה יותר. בישראל פלייטיקה, מובילאיי, מינט מידיה שלנו, איטורו, טאבולה, מון אקטיב, הישראליות מפטרות עובדים. גם הבינלאומיות מקצצות כאן, ביג טיים. זום אינפו סגרה את מרכז הפיתוח בישראל. פיטרה 300 עובדים, סגרה. פאלו אלטו שרכשה את סייבר ארק, פיטרה מאות עובדים בישראל. גם אינטל, גם הוואוי. וסם אלטמן אומר שהפיטורים בארצות הברית, עוד פעם, הוא יש לו פוזיציה, אבל הוא אומר זה מה שנקרא AI washing, וכמישהו שנמצא בחברת הייטק, אני רוצה גם להסביר וגם אולי לעשות קצת סדר בזה. AI washing הוא אומר, חברות שהעסיקו יותר מדי עובדים, מנצלות את ה-AI כתירוץ, ומפטרות עכשיו עובדים כדי לחמוק בביקורת. זה כנראה חלק נכון. מצד שני, יונתן, אין מתכנת שאתה לא מדבר איתו, שהוא אומר, וואו, אני עובד עם קלוד קוד, אני לא צריך צוות כזה גדול. עכשיו, ואם בארצות הברית זה אולי נכון, דבר אחד בטוח, וזה הנקודה שאני רוצה לשמוע ממך, אתה מוזמן להוסיף בקשר לקוינבייס, בישראל יש לנו פה מכה כפולה ומכופלת, וזה הדולר. החולשה של הדולר, אתם צריכים להבין, באפריל 25, הדולר עומד על 3.70. שנה אחר כך עכשיו הוא בסביבות 3. זו התחזקות של 16% בשנה, זו הנפילה החדה ביותר של הדולר ביחס לשקל, מאז המשבר הגדול של 2008. זה שפל של 30 שנה. עכשיו חבר'ה, בוא נבין, הייטק מגייס כסף בדולרים, המחירות שלו בדולרים, אבל המשכורות שהוא משלם בשקלים, וזה פשוט אסון לתעשייה, כי תראו, לפני פחות משנה, משכורת של 30,000 ש"ח,
עלתה לחברה $8,500. היום אותה משכורת עולה לאותה חברה $10,000. זה עלייה אפקטיבית של 18% בשכר, בלי שהעובד קיבל שקל יותר. אז התוצאה, יונתן, זה שמפטרים עובדים, ומעסיקים יותר עובדים בחול. וב-2026, ידידיי, לראשונה בהיסטוריה, רוב העובדים בענף ההייטק הישראלי נמצאים בחול. לראשונה בהיסטוריה. יש בישראל 400,000 עובדים בהייטק, ויש כבר 420,000 עובדים לחברות ישראליות בחול. אנחנו נמצאים במשהו שנקרא לולאת משוב מקרו-כלכלית. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? ההייטק הישראלי הוא חלק ענק מהכלכלה פה, וככל שההייטק מגייס יותר דולרים, הוא קונה יותר שקלים, ובמו ידיו הוא מחזק את השקל, שגורם לפיחות הגדול שבסוף מביא אותו לפטר עובדים. איך פותרים את הלופ הזה, יונתן? כן, תראה, יש במקרו-כלכלה כל מיני תקדימים לדבר הזה, זה קצת כמו מה שקרה להולנדים, המחלה ההולנדית, כן, שהם הגיעו למצב שהמטבע שלהם התחזק כל כך, בגלל יכולת שהם למכור ולייצר דינמיקת ייצוא כל כך משמעותית, אז יש לזה פתרונות מקרו-כלכליים, גם בשער הריבית, גם רכישת מטבע חוץ של הבנק המרכזי וכן, אני חושב שמה שקורה בישראל, אבל אני חושב שהחוש שלך מדייק פה מאוד, זה דינמיקה שאנחנו עלולים לגלות כמה שנקרא בשפה של האבולוציה, פיצוץ Cambrian explosion, שיש לך איזשהו לחץ מאוד גדול על המערכת, ואז יש כאילו ספישיז חדשים שנולדים. תסתכל על וויקס, וויקס אתמול, גילי איבדה 30% ביום מסחר אחד, וזה אחרי שההנהלה שלה עושה מהלכים מדהימים, קונה את בייס 44 מהר, עושה share buyback, שלפחות כרגע נראה כמו דיזסטר, אוקיי? אבל עושה. תחשוב על JFrog, תחשוב על כאילו, גם כמו שאתה אומר, על סייברק, על חברות סייבר. זה אירוע ענק. ותראה מה שקרה לצ'ק פוינט, גם היא איבדה המון, כאילו מאבדת אמון מוול סטריט, על זה שהיא לא עובדת מהר מספיק ומוצאת פתרונות וכן הלאה. אני חושב שאנחנו עוד לא יודעים מה יקרה, אבל אני חושב שכן אפשר לומר שעוד 3 שנים, נגיד סתם אני אומר 3 או 4 או 2, לא משנה, הסיכוי של ההייטק הישראלי להישבר ולהיבנות מחדש הוא מאוד גבוה, ביחס למדינות אחרות שהן אפילו לא במשחק, אתה מבין מה אני אומר? כלומר, אני מעדיף את הסיטואציה הישראלית, שגם אם השקל חזק וזה, זה מפעיל המון לחץ, אני מאמין שבגלל מה שיש כאן, גם אם זה יתפרק, זה יתפרק ויבנה מחדש, בסוג של אירוע, אתה יודע, של המצאה מחדש. קצת כמו בדוט-קום בבל, אוקיי? מה מדאיג אותי, מה, אתה יודע, הכי גבוה אצלי, 2 דברים שקשורים אחד בשני. שקל חזק ודינמיקה כזאת, זה הדלק הסילוני של בריחת מוחות מישראל. חד משמעית, פול סטופ. אם אתה עבדת... תן לי לחדד אותך רק, כן. מאז 7 באוקטובר, 8,300 עובדי הייטק ישראלים, יפים, חכמים, בוגרי טכניון, שהוכשרו ב-8200, חיים ומשלמים מיסים בחול. אז אנחנו כתבנו מאמר, לפני איזה שבועיים, דה מרקר, פרסם מאמר סופר מעניין, בסוף שבוע, שהוא קרא לזה, זה כבר לא ירידה, זה לא בריחת מוחות, זאת גלות. ואנחנו מכירים את הנתונים טוב מאוד בעלינו, אם תרצה אני אשלח, ג'וני ישים את זה בשואו נוטס, ודה מרקר יצאו תותחים, כי אנחנו פרסמנו ריבטל, כאילו אמרנו להם, אתם טועים, זאת הצגה סלקטיבית של הנתונים, הנה הצגה אחרת של אותם נתונים, ואין פה גלות, יש פה מה לדאוג, אנחנו לא אומרים שאין סימן לדאגה של בריחת מוחות, והסימנים באמת מדאיגים, אבל אין כאן עדיין את האירוע הגדול, והם פרסמו אותו, ככה הזיז, ונתנו לו גם כאילו כותרת. רוצה לומר, 8,000 האלה צריך לנקות מהם אנשים שאין, היו עושים רילוקיישן, אני לא חושב שאנחנו עדיין באירוע, יש לו סימנים, אנחנו עוד לא באירוע, אבל מה אני רוצה לומר? אם השקל שלך שווה, כמו שאמרת היום, כמעט 30% יותר ממה שהוא היה שווה לפני 2.5, זה אומר שאם אתה עבדת באנווידיה וקנית דירה ואין לך עליה משכנתה, ואתה מזכיר אותה עכשיו בנגיד דירה בתל אביב נניח, כן, ב-15,000 שקל לחודש 12, עכשיו ללכת לגור בפורטוגל או ביוון, או בכל מיני מדינות שהן שבורות לגמרי, כן, ולהמשיך לייצר את הקוד הדיגיטלי שלך, זה סיכון מאוד מאוד גדול. ופה אני גם רוצה להגיד לחברים שלי שעסוקים בקמפיינים של הבחירות של המרכז שמאל. יש קמפיין בחירות שהוא עד היום קצת מופנם, והוא ילך ויהיה יותר חזק, שאני קורא לו קמפיין הבחירות האחרונות של ישראל. כן? מכניסים לאנשים לראש,
ומטיסים אנשים חזרה לארץ, קמפיין שלם עם המון המון כסף מאחוריו. זה קמפיין מסוכן מאוד, אני מבין למה הוא טוב, כי הוא מוציא אנשים להצביע, אבל בהינתן שישראל היא דמוקרטיה פרלמנטרית, ואין כאן בהכרח מנצח ומפסיד, אנשים שאומרים, אם בינואר, זה אוקטובר, נובמבר, מתי שזה לא יהיה, כאילו התוצאות הסופיות והקואליציה, אין שינוי פוליטי בישראל, אני יורד מהארץ. אין תקווה, כי זה הבחירות האחרונות. המסר הזה הוא מסר רע מאוד. רע מאוד, כי ישראל, גם יהיה עוד בחירות כאלה ואחרות, היא תתקיים, היא תהיה חזקה, וצריך להמשיך להילחם כל אחד על מה שהוא מאמין בו. אין תחנה סופית לאירוע. וזה מאוד מאוד מפחיד אותי. החיבור בין קמפיין שאומר שאלה הבחירות האחרונות, ומכניס אנשים לפאניקה כדי לגרום להם לבוא להצביע ולעשות שינוי, לבין שקל חזק ודינמיקה כמו שתיארת, זה רע מאוד. רע מאוד, רע מאוד, רע מאוד, ואני ממש מפחד מזה, אני אומר את זה לאנשים שאני מדבר איתם, שאחראים על זה. נקודה אחרונה, תסתכל עכשיו על השינויים שעשו במבנה המס הישראלי, וכמה הם לא מתאימים לסיטואציה שאתה מתאר. בישראל יש מושג שנקרא חברת ארנק, שנועד למטרה טובה, הוא נועד למנוע מאנשים לקבל כסף בחשבונית, עבור המשרה שהם עתירת המזומנים שלהם, ולדחות אירועי מס. איפה שהגענו לזה היום, זה שאם אתה אדם שהקים חברה, ואתה לא רוצה לגייס עובדים, אתה לא רוצה, אתה רוצה לבנות אייג'נטים, כן? שיהיה לך 0 עובדים, ואתה מוכר ויש לך, נגיד, 2 לקוחות, אחד מביא לך 70% מההכנסות, B2B, אוקיי? אתה עכשיו חברת ארנק, אתה לא יכול להשקיע את הכספים האלה, יש לך בעיה עם פקיד שומה, יש לך המון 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 בעיות, כלומר, המערכת בעצם אומרת לך, תגייס עובדים שאתה לא צריך, כן? רע מאוד. אתה רוצה להיות בסיטואציה בהקשר הזה, שאתה רוצה לעודד אנשים לייצר הכי הרבה הכנסות, דווקא כפאונדר בודד, מנכ"ל בודד. ולכן יש פה מיסמץ' מאוד מאוד גדול, ואני מפחד מזה גם. אלה שני הדברים שמדאיגים אותי בהקשר הזה. חוץ מזה, אם המערכת תתפרק מסיבה כזאת או אחרת, היא תיבנה מחדש יותר טוב, מזה אני לא מפחד. אני מודאג ממשהו אחר. אני מודאג מזה שאני חושב שבמדינה שההייטק הוא באמת הקטר שלה, הייתי מצפה שיהיה לנו משרד אוצר יותר חריף ותומך, קצת יותר שכל אם אפשר. המדינה צריכה להתייחס לדבר הזה, ולהפוך לפשוט מאוד, לסוג של hedge fund, ולכתוב אופציות דולר שקל, כי אף אחד אחר בעולם לא יעשה את זה, תבינו, גולדמן סאקס לא עושה פוזיציות בשקלים. מה אני מתכוון? חברת הייטק תוכל לקנות ביטוח, אופציה על הדולר, נניח שאני רוצה לשריין דולר ל3.5 שקלים, כדי שהמשכורות שלי בישראל יישארו אותו אחוז מהתקציב שלי כחברה. ודיברנו על זה דרך אגב בדיוק בשבוע שעבר עם האייטם על ספיריט, אתם זוכרים על לופטנזה ועל לשריין סוואפים של מחירי דלק, אז זה בדיוק העניין. אני רוצה לשריין דולר ב3.5 שקלים, אני משלם ביטוח של 4% לכותבת האופציה שהיא מדינת ישראל, כמובן שבאיזשהו שלב הדולר יתחזק וחלק מהאופציות לא יהיו בכסף, שזה רווח למדינה, אבל העניין הזה של לקחת ריבית על הכסף מבטיח שלא יהיו ספקולנטים, השירות הזה מוצע רק ליצואנים מוגדרים שמעבירים דולרים לחשבון האוצר. ההתערבות הזאת, אם יהיה הפסד שיתבטא למדינה, זה יתבטא בהדפסת כסף בסופו של דבר. אבל המדינה תכניס לקופת דולרים, וזה מחיר קטן, זה החשוב להבין, ביחס לעלות המובטלים והמשרות שיוצאות לחול. למדינה מותר להרוויח כסף, להפסיד כסף, או להעלות את האינפלציה ב-0.2%, כדי לשמר משרות, זה הזהב הטהור של מדינה, זה אנשים עובדים ושלא לוקחים דמי אבטלה. והמדינה צריכה לקחת את זה על עצמה, ולקחת את ההדג' ולקחת את הבית הזה. אגב, שוויץ ויפן עושות את זה כבר שנים. מתערבות במטבע, באים לחברת הייטק, אומרים, לך יש חשבון דולרי יהודי של משרד האוצר, שבו בעלות של 3.5 או 4% לשנה, אתה יכול להקפיא את שער הדולר שקל ל-X זמן. ועצוב לי המחשבה שבאוצר אף אחד לא מתעסק עם זה, מתעסקים בשטויות, בטעות טקטית, שגיאה. תגיד לי, מה אתה מתעסק? זה הדבר הכי חשוב שאפשר לעשות, ואצלנו רק מתעסקים, אתה מדבר על זה המון שם בעלינו, אין את היכולת לעשות משהו משמעותי, רק לגלגל את הפחית לקדנציה הבאה. חבל. תשמע, זה נקודה מאוד משמעותית, אני חושב שזה חונה בתווך בין בנק ישראל לבין האוצר, כן, כי בסוף לבנק יש את האחריות המוניטרית, והוא נדרש. עליי.
אני יכול לספר לך שכשאני הייתי ב-2008 בפגישות עם סטן פישר, כשהתחיל המשבר הפיננסי העולמי, הייתה דילמה מאוד גדולה. האם אנחנו מוכנים, נניח, להגיע למצב שהשקל חזק, אבל אנחנו שומרים על משרות, לא, סליחה, שהשקל חלש, ואנחנו שומרים על משרות, והריבית תישאר נמוכה, ואנחנו נשלם בנדלן מאוד יקר, בעלייה בסוג של בועת נדלן, או שאנחנו מעדיפים את זה אחרת, כן? ריבית גבוהה, שקל ככה וכן הלאה. אלה דילמות יומיומיות. נגיד ירון, כשהוא החליט על הפוזיציה, שהיא כבר כמעט $250 מיליון, הפוזיציה של בנק ישראל, ביתרות מטבע חוץ, כמעט $250 מיליון. זה מספר בלתי רגיל. ואמרו לו כל הזמן, למה אתה הולך על זה, הדולר ירד, תראה, עכשיו כאילו אם אתה עושה מרק טו מרקט לשווי השקלי של התיק הזה, של הפוזיציה של בנק ישראל, היא הפסידה המון כסף. היא עשתה את מה שאתה אומר, היא כאילו לקחה סיכון כדי לשמר משרות ולהתעסק, כאילו, השיקולים האלה מנחים, ואני חושב שהדרג המקצועי עושה את זה. השאלה הקשה יותר, זה לא הדרג המקצועי, זה העולמות של משרד האוצר והפוליטיקה הקואליציונית, שם זה בא לידי ביטוי. כי בסוף, אנחנו נורא מופתעים ונותנים קרדיט למשרד האוצר על זה שעומדים ביעדי הכנסה ממיסים, והגירעון אפילו יצטמצם. אבל ברור, כי מה עשית? הלכת לשוק ש15% משלמים 80 ומשהו אחוז מהמיסים, והעלית להם את זה עוד קצת. והלכת לאנשים משלמים שעוד מס יסף וכן הלאה וכן הלאה. רוצה לומר, זה לא דבר שנפטר באקט אחד. זה עסקת חבילה, בסדר? אתה צריך לפרל. לישראל יש המון בעיות מבניות. אתה יודע שבישראל יש פטורים ממס, שזה מי שגר בקריית שמונה, שזה חברות גדולות, שזה קרן השתלמות, כל מיני דברים כאלה, של 100 מיליארד שקל, גילי. זה 20% מהכנסות המדינה ממיסים. זאת אומרת, אפשר להוריד לכולם את המס בכמעט 18%, אם אתה מבטל את כל הפטורים האלו. כן. אז יש המון בעיות מבניות באיך שהבסיס המס בישראל בנוי, ויש המון כלים לטפל בדינמיקה כזאת שאתה מתאר, ואני מסכים איתך על דבר אחד, עבודות זה הדבר הכי חשוב. כן. שוק של יש בו אבטלה, ושוק מהיר כמו שוק של טק, שיש בו אבטלה והוא לא מצליח למצוא את היכולת לעשות ריטריינינג לאנשים, זה הבעיה הכי קשה, ואני מסכים איתך, זה האופטימה, אני ראיתי את סטן פישר, אם בהתחלה אהוד אולמרט, ואחר כך עם נתניהו, בקצב מאוד מהיר, ב-2009, מקבלים סדרה של החלטות על מנועי צמיחה, תחשוב, רפורמה בנמלים, רפורמה בחשמל, רפורמה בשמיים פתוחים וכן הלאה, בשילוב עם המדיניות של הנגיד, שהוא היה, זכרונו לברכה, הוא היה אגדה, באמת, בן אדם יוצא מן הכלל, ככה אתה מטפל בזה, ואני איתך לגמרי, עבודות זה העסק הכי חשוב. כן, טוב, בוא נדבר על עוד איזה עובד, שעובד בדיזני, שעושה הרבה בעיות לחברה הזאת, אבל הוא לנו לא עושה בעיות, כי הוא מביא לנו אייטם מאוד מעניין. ואנחנו מדברים על העכבר שהפך לאריה. מיקי מאוס עושה שרירים. לדיזני יש מנכ"ל חדש, בחור בשם ג'וש דמארו. לשעבר הוא מנהל הפארקים בדיזני, שעשה עבודה מאוד טובה, והוא קודם אחרי שבוב אייגר האגדי עזב בתחילת השנה. אייגר היה 16 שנים, 30 שנה בדיזני, 16 שנים כמנכ"ל, ולתת קצת רקע לאנשים שאולי לא עוקבים, לדיזני היו כמה התקלויות בשנים האחרונות עם הממשל האמריקאי בכלל, ועם המצביעים הרפובליקניים בפרט. ב-2022, אם אתם זוכרים, היה את עניין ה-Don't say gay, בפלורידה העבירו חוק, שבעצם חוק הגיוני לפי דעתי, שאוסר על מורים לדבר או ללמד נושאים הקשורים לזהות מגדרית, עד כיתה ח'. כלומר, אל תבלבלו לילדים את המוח על טרנסיות, או his, hers, him, hers, her, נטיות מיניות, עד כיתה ח'. אצלנו זה נשמע די מובן מאליו שזה לא נושא לכיתת הלימוד, אצל האמריקאים פחות, ומסתבר שהעובדים של דיזני לקחו את זה קשה, והם שכנעו בזמנו את המנכ"ל, את צ'ייפק, להתלונן, מושל פלורידה התעצבן, ביטל לדיזני הטבות מס עצומות שהיו להם בדיזני וורלד, בסוף דיזני לקחו קצת אחורה והתפשרו, ואז אם אתם זוכרים, ספטמבר 2025, ג'ימי קימל, קומיקאי ומגיש תוכנית לייט נייט בערוץ ABC של דיזני, מספר בדיחה לא מצחיקה במיוחד על רצח צ'רלי קרק. הרפובליקנים מתעצבנים, מנהלי תחנות אזוריות, אימו שהם יורידו את התוכנית מלוח השידורים, והכי חשוב לסיפורנו, ברנדן קאר, הממונה מטעם טראמפ
על רשות השידור, ה-FCC, הוא אומר בפומבי שאם דיסני לא תדאג להוריד את ג'ימי קימל מהאוויר, אז הוא יעשה את זה. איך הוא אמר? The easy way or the hard way. בסוף דיסני עשתה הכי גרוע שאפשר, היא הורידה את קימל ליומיים, והיא אכלה אותה משני הכיוונים. הדמוקרטים התנתקו מדיסני כי היא הורידה אותו מיומיים, והרפובליקנים ביטלו את המנוי לדיסני פלאס כי היא החזירה אותו. והשנה, במרץ, ג'וש ג'מארו נכנס לתפקיד, ומתחיל את הכהונה בדיוק בזמן לשערוריה הבאה, ושוב מדובר בג'ימי קימל, שאומר משהו בסגנון, מלניה טראמפ נראית נהדר, היא זוהרת כמו אלמנה לעתיד. במקרה, זה לא אשמתו של קימל, יומיים אחר כך יש ניסיון התנגשות בטראמפ, ומלניה לא נותנת לעניינים האלה, לא נותנת לעניינים כמו ציר הזמן להפריע לה, והיא טוענת שצריך להעיף את ג'ימי קימל מהטלוויזיה. וברנדן קאר, הפודל של טראמפ מרשות השידור, קופץ על המציאה ומכריז שהוא יבחן את רישיונות השידור של תחנות אזוריות בבעלות דיסני, שפועלות ברישיון של ה-FCC. למרות שהמועד חידוש הוא בכלל עוד שנים קדימה. עכשיו פייר, יש לזה כבר ריח פשיסטי שקשה להתווכח איתו. וג'וש דמארו כנראה מבין שאם ייתן שיתאפסו עליו זה לא ייגמר טוב, והוא אומר חד משמעי בפנים, קודם כל הוא משאיר את ג'ימי קימל באוויר, שנית הוא קורא לזה קו אדום של עצמאות יצירתית, דמארו לא נכנע ומגיש תביעת נגד, בה הוא טוען שהממשל מהלך אימים על דיסני בקמפיין מתואם ומתמשך של צנזורה ושליטה, ושזה עומד בניגוד לזכות האומנים לחופש ביטוי, בהתאם לתיקון הראשון לחוקה. ועל זה רציתי לדבר, זה מאוד הרשים אותי יונתן, כי יש פה חברה, ואצלנו זה לא כל כך קיים, לא, זה מאוד מעניין אותי, יש פה חברה שבעצם יש לה אפשרות לפנות לגוף שלישי. אחרי שהממשלה מתאמרת בך, ומאיימת עליך שבתי המשפט יתאמרו בך, אתה יכול להגיד, חבר'ה, קפצו לי, יש לי מסמך על, שגם לי כאזרח אמריקאי מותר לפרש, והתיקון הראשון למסמך הזה אומר, מותר לי להגיד מה שאני רוצה. וזה אומר שמותר לג'ימי קימל להגיד מה שהוא רוצה. וזה אומר שאתה לא תאיים עליי. איך, אני רוצה שנדבר, אתה יכול לדבר על דיסני, אני מעדיף לדבר על החוקה. כן. שאלה רגע, מה זה אומר אבל, בהקשר הזה, כשהעמקת בזה, מה זה אומר אבל על הזכות של בעלים לפטר מישהו? כאילו להגיד, זה, אתה תגיד את זה, אין בעיה, תגיד את זה כמה שאתה רוצה, לא אצלי, זה מותר? או שזה כאילו אסור? לא בקיא בהלכות הספציפיות של ה-First Amendment, כאילו, ברור שמותר לכל אחד להגיד כל דבר, אבל אם מותר לי כבעל עסק, סתם דוגמה, למקדונלדס, כן? לדרוש ממך כעובד שלי, לא לשים על זה שלך, לא יודע, I stand for Palestine, או מה שזה לא יהיה. למרות שזה חופש ביטוי שלך. אני חושב שמותר, כי כל עוד אתה כאילו... כן, אם אתה לא בתפקיד רשמי, לדובר החברה אסור לעשות את זה. אני חושב שלקופאי... מעניין, לא יודע, לא מכיר את זה, אבל רצית לדבר על החוקה, אז תשים את המסגר. רציתי לדבר על החוקה, ועל התיקון הראשון שלה, שהוא תיקון מופלא, אחד המופלאים. הקונגרס לא יחוקק כל חוק המכונן דת, או האוסר את חופש קיומה, או הפוגע בחופש הדיבור, או חופש העיתונות, או בזכותו של העם להתאסף בדרכי שלום, ולהגיש עצומות לממשל לתיקון עוולות. איזה מסמך, בכלל החוקה האמריקאית יונתן, היא מסמך מדהים, הוא נכנס לתוקף ב-1789, אחרי מלחמת העצמאות האמריקאית, והחוקה המקורית כללה רק 7 סעיפים, שעוסקים בעיקר במבנה של הממשל. ושנתיים אחר כך, כשהחבר'ה מתפנים קצת מענייני ההקמה, הם מציגים מסמך נדיר ונפלא שנקרא The Bill of Rights, מגילת זכויות האדם האמריקאית, והמגילה הזו היא בעצם חבילה של 10 תיקונים לחוקה, אבל לפני שאני נכנס, אם אתה רוצה, אני אכנס לזה של איך זה קרה, יש פה את הפדרליסטים והאנטי פדרליסטים, באמת היסטוריה מופלאה של הסיפור הזה. הייתי רוצה את ההתייחסות שלך למקום שלה בעולם שלנו, כי חוקה זה דבר מוזר, יונתן. חוקה זה אומר סטטוס קוו בעיניי, חוקה מקבע סט של חוקים, בעוד שמדינה וחברה זה משהו דינמי.
אגב, אפשר ללכת אחורה לחוקה האמריקאית, ועוד פעם אפשר לדבר על התיקונים היפים שהם עושים, אבל התיקון ה-18 לחוקה האמריקאית אומר, אסור לשתות אלכוהול, כי מדובר בשנות ה-20, והחליטו לעשות את הפרויבישן שאין אלכוהול. אבל אז התיקון ה-21 לחוקה אומר, מותר לשתות אלכוהול. אז יש פה מסמך שמשתנה מאוד לאט. האם זה אינטרס של מדינה? האם זה אינטרס של שלטון? שאם, אני משווה את זה, אתה יודע, בסירה שיש את המשקולת המאזנת מאחורה, זה סוג של מאזן להגה, שלא תוכל לעשות פניות חדות מדי. אתה בעד או שאתה נגד, או איך אתה רואה את זה במישור האמריקאי? זה עוזר להם או לא? כי חייבים להגיד שכמו שרק לסיים את הרעיון, כמו שג'וש דמארו משתמש בחוקה כדי להגיד לממשל, ובצדק אתם לא מפחידים אותי, זאת אותה חוקה שמאפשרת לילדים בני 18 לקנות קלצ'ניקוב, וללכת לבית ספר ולסגור חשבון עם המורים. כאילו, גם כן. בגלל החוקה. אז אני רוצה להבחין בין החוקה האמריקאית לחוקות אחרות, אוקיי. וגם זה קשור מאוד לישראל, ולטענה שכאילו, אם רק היה חוקה לישראל, אז הכל היה כאן הרבה יותר טוב. קודם כל, נגיד מילה רגע קצרה, לישראל יש פתק, מברק מפורסם של בן גוריון, בסוף המלחמה, עם 10 דברים שהוא חייב לעשות עכשיו. ואחד מהם זה חוקה. יש סיבה שבן גוריון לא לוקח את התהליך של החוקה, ולא בונה אותה. כמו שיש סיבה שהוא לא נאמן למגילת העצמאות, בהרבה דברים, כמו למשל המשטר הצבאי, הממשל הצבאי על ערביי ישראל שנשארו, בתוך גבולות הפסקת האש. אז חוקה כמסמך, אני רוצה לעשות הבחנה בין שני סוגים. יש המון מדינות בעולם שיש להם חוקות כתובות, אגב, בדיקטטורות הכי גדולות יש חוקות נפלאות. נפלאות. ובווייטנאם למשל, החוקה של הצפון, בראשית הדרך, הייתה תרגום של החוקה האמריקאית, שתבין כמה הם ציפו, שהאמריקאים יעזרו להם להעיף את הצרפתים משם, כשווייטנאם עוד נקראה French Indochina, כן? מוסדק באיראן, שניסה להלאים את הנפט ולפגוע בבריטיש פטרוליום והביא את ה-CIA פנימה, האמין בחוקה האמריקאית. אז זה שיש מסמכים, באפריקה יש כל מיני חוקות, זה לא עוזר, זה לא משנה שום דבר אם יש או אין חוקה. הגדולה של החוקה האמריקאית היא שהיא צמחה באופן אורגני, וחוקה שצומחת באופן אורגני היא יתד, שאיתו אתה, כמו שאתה אמרת, אתה מבסס את הוקטור ואתה יכול לנווט את ההיסטוריה. מסמכי הפדרליסט של המילטון ומדיסון, אני ממש ממליץ לכולם לראות את זה, או לראות סרטון ביוטיוב, או ממש לקרוא אותם. אני רק רוצה לחדד ליונתן למאזיננו, מסמכי הפדרליסט שבאמת נפלאים, באמת כדאי לקרוא את זה, זה סדרת מאמרים שכתבו בעיתונים בניו יורק, מי היו? ג'ון ג'יי, מדיסון והמילטון. נכון מאוד. והם התווכחו באופן פומבי, ומטרת מסמכי הפדרליסט הייתה לשכנע את הציבור בניו יורק, במדינת ניו יורק, שכדאי להפוך לממשל פדרלי אחד באמריקה, וזה באמת אחת התקופות, אם הייתי צריך לחזור בהיסטוריה לאנשהו, לגמרי. חבר'ה, תבינו, זה חבר'ה בני 30, במדינה שמתפוצצת אחרי מלחמת עצמאות, שיושבת על יבשת ענקית, עם אפשרויות וחלומות, ועוצרת רגע, ולהגיד בוא נעשה סדר, וכמה תובנות שעלו ב10 שנים האלה, אולי 10 שנים הכי חשובות של האנושות המודרנית. סליחה, יונתן, תמשיך. אז לא, אבל תראה למשל את ההבדל בין החוקה הזאת לבין הדינמיקה בצרפת, שבאותה סיטואציה, כמעט עשור קודם, של מהפכה, מביאה כזה רדיקליזם וכזה רעיונות גדולים, שבסוף מגיע שלטון הטרור של רובספייר. ומי שלא מסכים, וזה לוקח להם עוד איזה 100 שנה להגיע למצב שבאמת יש איזשהו אתוס סביר בצרפת, וגם אז עם הקולוניאליזם זה לא ממש עובד, כן? כאילו זה בתוך צרפת, אבל מחוץ לצרפת זה לא בדיוק מתנהג באותה צורה. אצל האמריקאים, ואתה יודע, אני אגיד לך, אני עושה ספוילר לחלק האחרון של הפוד, בתחילת השבוע הורדתי לדפוס את הגרסה הסופית של הספר. אז הפתיח של פרק 4, אז רגע, אני מכיר לך, הפתיח של פרק 4, שאני מתאר שם למה הדמוקרטיה היא חיונית, והשוק החופשי, כי הם מאפשרים את ההתחדשות הרעיונית. אז הציטוט, יש בכל התחלה של פרק ציטוט, הולך ככה, כפי הנראה, נשמר לבני העם הזה, בהתנהלותם ובדוגמתם, להכריע בשאלה חשובה זו, האם חברות אדם מסוגלות באמת לכונן ממשל טוב מתוך מחשבה ובחירה, או שמא נגזר עליהן לעד להישען על מקרה וכוח.
אלכסנדר המילטון, פתיח הפדרליסט. מה הוא בעצם אומר? מה הוא בעצם אומר? האם אנחנו תמיד חייבים לעוף בין מלכים, רוזנים, אלימות, כובשים, כדי כל פעם להתקדם קצת, או שאפשר, בחשיבה מושכלת, בחליפת מכתבים, מכתבי הפדרליסט, לדון בשאלה ולבחור את הטרייד-אוף הנדרש לנו כאומה כשאנחנו רוצים להתקדם קדימה. עכשיו, בעניין הזה, הפדרליסט הוא דבר מדהים, ולכן החוקה האמריקאית והמוסדות האמריקאים, הקונגרס, הסנאט, איך כל אחד נבחר, זה כל שנתיים, זה כל 6 שנים, מה בית המשפט העליון יכול לעשות, איך לאף אחד אין את הכוח עד הסוף, איזונים ובלמים. דיברנו לפני שבוע על זה שב-73, אחרי מלחמת וייטנאם, שהתגלגלה להיות מלחמה ענקית, הבינו שחייבים לייצר הגבלה לנשיא, שהוא לא יכול פשוט להילחם מה שהוא רוצה יותר מ-60 יום, כן? כל הריקוד הזה עובד כבר 250 שנה, תקשיב, זה דבר מדהים, כל מלחמת אזרחים וכן הלאה. המטרה של הפדרליסט, אגב, הייתה, א', לעשות את מה שהמילטון אומר, לעצב את זה אורגנית, ב', להגיד, בואו נבחר, נצביע על החוקה, נאשרר אותה, היא כבר אושרה בפילדלפיה בנקודה הזאת. החוקה נכתבה ואושרה בפילדלפיה, אבל יש תהליך אישרור ב-13 המדינות. והוא בעצם אומר, תאשרו, ואנחנו נעשה את ה-Bill of Rights, אנחנו נקבל את התיקונים, יהיו תיקונים לחוקה. עכשיו, לכן העוצמות המוסדיות האמריקאיות כל כך חזקות, לכן החוקה האמריקאית היא בעיניי מעל ומעבר לכל חוקה אחרת בעולם, כי היא התקבלה בתהליך תבוני של אנשים בתוך מוסדות שסבלו מהיוק, מהשוט של הכתר האנגלי, אנשים שברחו מרדיפה, וזה הניע את העוצמות האמריקאיות בצורה שאנחנו היום קשה לנו להבין אותה, אבל לכן אני רוצה לסיים ולומר, לא כל חוקה היא אותו דבר, והחוקה האמריקאית היא הגדולה שמכולן, מהסיבה הפשוטה, שאנשים בתהליך תבוני מתועד, כתבו אותה ובנו אותה בצורה המאוד ספציפית שבנו אותה, ואגב, הייתה יכולה ללכת למקום אחר לגמרי, כי אתה תקרא את הדיונים בפדרליסט, אתה רואה, היו גם התלבטויות והיו דברים שיכולו ללכת למקום אחר. וזה הניע אצל אמריקה את מנגנון ההתחדשות הרעיוני, המוסדי, הכי גדול והכי אפקטיבי בעולם, כל 30-40 שנה, בגדול כל 25 שנה הסייקל, כל 30-40 שנה זה קורה, אתה צריך רפשר, אתה צריך שבירה, והמנגנון החוקתי האמריקאי מאפשר את זה. זה נראה לנו אלים, טראמפ הוא בעצם האירוע התשיעי או העשירי, 250 שנה, כן? ואנחנו רואים את זה מול העיניים שלנו. זה דבר מדהים בעיניי, ולכן לא כל חוקה היא אותה חוקה. כן, ורק למקרה שאני שאלתי את עצמי, למה הדבר הזה כמו חופש הביטוי, ובאמת הוא בתיקון ולא בחוקה, זה גם סיפור מעניין, כי דווקא הפדרליסטים שאתה מדבר עליהם, הם, כמו שאתה אומר, היו נגד Bill of Rights בחוקה. הם אמרו, חבר'ה, עזבו, חוקה זה הוראות יסוד לאיך אנחנו מקיימים פה את הממשל, בחוקה יש 7 סעיפים ולא יותר, אבל מהצד השני היו את האנטי-פדרליסט, שזה החבר'ה תומאס ג'פרסון, סם אדמס, איזה חבר'ה שם היו, הם היו נגד, והם חששו שממשל מרכזי חזק מדי, חבר'ה אל תשכחו, אנחנו נמצאים בעולם של מדינות, ששוקלות האם להתאגד עם ממשל פדרלי או שלא צריך, אז ג'פרסון ואדמס חוששים שממשל מרכזי חזק מדי יהפוך לרודני, בדיוק כמו השלטון הבריטי שהם הרגע הדיחו, והם אמרו, זכויות שלא כתובות, שחור על גבי לבן, סופן שירמסו. והיום אנחנו רואים שכנראה הם צדקו, אבל היופי בסיפור, וזה מה שאתה אמרת, יונתן, הפוליטיקה פעלה מאוד יפה, זו אומנות הפשרה. הפדרליסטים אמרו, חבר'ה, בואו נעביר קודם חוקה, נסדיר את המבנה השלטוני, ואת מגילת הזכויות שלכם נחוקק אחר כך, ואתה צודק, זה באמת קורה 2 אחר כך, ומה שמעניין שהסיבה שזה תיקון, וזה לא החוקה, שדרך אגב זה אותו דבר, מבחינת המשקל. כן, המעמד החוקי, נכון. אותו דבר, אבל איזה מעניין זה, הם עשו משהו יפה מאוד, המייסדים הבינו שהחוקה היא מסמך קדוש, ולכן הם לא רצו לגעת בטקסט המקורי, הם רצו שיוכלו לראות את השכבות, יונתן, בדיוק מה שאמרת, התבוניות ואיך זה מתפתח לאורך זמן. הם רצו שיראו את השכבות של המסמך, איך הוא נוצר ומתפתח. ולכן, מגילת הזכויות, זה לא מצטרף לחוקה, זה בעצם 10 התיקונים הראשונים. והראשון שבהם הוא חופש הביטוי. זה לא ששכחו, זה לא שהוא לא היה שייך, זה לא שלא הבינו שעל זה הם רוצים לבנות את החברה שלהם, הם הבינו זה מסמך קדוש, ויש לו תוספים, ורק אני אסיים, יונתן, האנקדוטה שדיברתי עליה קודם,
עובדתית, יש היום בחוקה האמריקאית 2 תיקונים שסותרים אחד את השני. אמרנו, ה-18 שאוסר על האלכוהול, וה-21 של 13 שנה אחר כך שמבטל את האיסור, הם השאירו את שניהם, כדי שההיסטוריה תוכל לראות, הנה ככה התפתחנו. לא מחקנו סעיפים, ביטלנו בסעיפים יותר יש לוג, מוכרים. מקסים יש לוג. לדעתי. יש לוג. בדיוק, כן. אבל אתה יודע, ויש לנו, זה ה-Second Amendment, נכון? ה-Right to bear arms? בנשק? Yes, sir. אז תראה כמה זה... The right to form a militia and bear arms. בדיוק. אז תראה כמה זה עדיין מאפשר סוג של שיחה ציבורית עמוקה, האם זה זכות או לא, באמת, אני חושב שהדבר הזה, אגב, כמו שאמרת, לא סתם האמנדמנטס הראשונים נקראים Bill of Rights. בסדר? המקרה של דרד סקוט, העבד, שבית המשפט קבע שכן, יש שוויון בחוקה, אבל אדם שחור הוא לא אדם. זה הפסיקה של השופט בדרד סקוט. זה גם בחוקה, כן. בדרך למלחמת האזרחים. רוצה לומר, אני חושב שמה שהם הבינו, ומה שכל סטארט-אפיסט טוב יודע, כן? צריך להיות איזון בין הקיבעון של השיטה, לבין כמה מהר ובאיזה תנאים אפשר לייצר לה אלסטיות, והאמריקאים, אני חושב, מכל האומות בעולם שקיימות היום, פגעו בול. ויש סיבה שהם, חוזר רגע לתחילת האייטם, לבוב אייגר, לדיסני, לכל הדינמיקה שקרתה מול פלורידה, מול המושל, כן? כי בסוף המתקנים של דיסני יושבים בפלורידה, כן. היה שם סיפור שלם. הקצה של האירוע הזה בסוף הוא קצה של תוחלת להשתפר ולהתייעל, ולא לפחד מזה. וזה אלים, שינוי יסודי הוא אלים. אלים, האמת, ניסו להתנקש בטראמפ 4 פעמים, התנקשו בצ'רלי קרק, כן? והשיטה האמריקאית מאפשרת את הדבר הזה, אני ממש מסכים איתך. זה נובע מזה שזה לא סתם איזו חוקה שמישהו הוריד ב-PDF, ואמר, אוקיי, זאת החוקה. אני ממש מסכים איתך. אלא היה תהליך עמוק, כואב, שאימץ את זה. זה בעיניי שאלת החוקה. אני ממש מסכים איתך. זוכר שגרתי בניו יורק, וקרה משהו שכל כך הדהים אותי. רכבנו בסאבווי, הייתי בסאבווי, ועולה איזה בחור, שחום אור, עם מעיל צבאי, והוא נכנס עם צ'ימידן, ובצ'ימידן יש פחיות שתייה, שהוא מוכר פחיות שתייה, והוא מתחיל לנאום, כמו שמי שהיה בסאבווי הניו יורק יודע שקורה לפעמים, הוא מתחיל להגיד לאנשים, I'm a veteran, ואני מהצבא, ואם אתם לא רוצים לקנות ממני שתייה, אתם לא חייבים, אבל אם אתם רוצים, זה יעזור לי מאוד, לא אלים, אבל מאוד in your face כזה, and I'm a veteran, and if you decide to buy my drinks, it's great, and if not, blah, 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 blah. וכמה שם איזה אישה, אני לא אשכח אותה, נראה לי בת 70 ומשהו, קטנטונת כזאת, שקראה ספר, והיא קמה, והיא עומדת לו בפרצוף, ואומרת לו, ולי יש את הזכות לשבת בסאבווי ולקרוא ספר בשקט. תעבור קרון בבקשה. ואני הייתי בשוק, לא ראיתי כזה דבר בחיים שלי. תבינו, מדינה שבה אישה בת 70 ומשהו, מרגישה ביטחון מלא, לקום ולהעיר לבחור בן 30 ומשהו, שמדבר בקולי קולות, ולהגיד לו, אל תפריע לי, יש לי זכויות. וזה באמת ה-DNA הזה של ה-Bill of Rights, שמוטמע כל כך עמוק אצל האמריקאים. מהגר שלפני 2 שניות עבר מעל הגדר, אומר לך, יו, I have rights, ואתה יודע מה? וואו, זה מזכיר לי איזה סגווי למה עשה לנו טוב. אז אם אתה סיימת את הסיפור הזה, אפשר באמת להגיע, גם הזמן אומר שאנחנו בכיוון של מה עשה לנו טוב. אם אתה רוצה אני אתחיל, כי יש לי את הסגווי. לך על זה. יונתן, אתה ראית את הסדרה הסמויה? קצת מאוד, לא ראיתי את זה, ראיתי 2-3 פרקים. כל הזמן אומרים לי שכיף לי, כי עדיין אני יכול לראות את זה. כיף לך, כי עדיין אתה יכול לראות את זה. ויש לנו הרבה מאזינים קצת יותר צעירים. ולאחרונה החבר'ה נכנס לארץ HBO Max, יש את זה בסלקום TV, לא יודע. יש סדרה נקראת הסמויה, מאסטרפיס, של הבנה, אפרופו חוקה, של ארצות הברית, זה סדרה שקורית בבולטימור, ובעצם היופי שלה שהיא מדברת על תעשיית הסמים בארצות הברית, והיא בעצם רואה אותו ב3 רבדים, ברובד של העבריינים, הסוחרי סמים, ברובד של השוטרים וברובד של הפוליטיקאים, אבל מה שהיא באמת מראה, איך כל אחד מהרבדים האלה בעצם אין לו ברירה, אלא להישאב לתוך החרא הזה. זאת אומרת, אתה לא כועס על הסוחרי סמים, כי אתה רואה איך הם גדלו, הסדרה עושה את זה בצורה פנטסטית, אגב, משולבים שם שחקנים שממש לקחו מהרחוב,
אבל הסיבה שזה סגווי, זה כי הפתיח הראשון, פרק ראשון, עונה ראשונה, יש איזה 5 עונות, יושב שם מקנלטי, שהוא הבלש, הוא הכוכב של הסדרה, ויש רצח. והוא יושב ליד אחד החבר'ה שלו נרצחו, והוא אומר, כן, רצחו אותו כי שיחקנו דייס, זרקנו קובייה, וכל פעם שהיינו משחקים, היה מגיע הבחור הזה, והיה מתחיל לשחק, ואז היינו משחקים, הוא היה לוקח את הכסף ובורח. כל פעם שהיינו משחקים, הוא תופס את השטרות ובורח. אז בסוף הרגו אותו. אז מקנלטי, הבלש, אומר לו, סליחה שאני שואל, אבל תגיד, אם כל פעם שאתם משחקים, ראיתם שהוא לוקח את הכסף ובורח, למה נתתם לו לשחק? אחי, איזה קטע ממש, ואז הוא מסתכל עליו, הילד, בן 17, ואומר לו, Yo man, this is America, anybody can play. בום! וככה מתחילה הסמויה, הסדרה הכי טובה בהיסטוריה, חבר'ה, לדעתי, היא תמיד A1, A2 עם הסופרנוס, לדעתי זה A1, חבר'ה, אם יש לכם צ'אנס, סדרה נפלאה, אני ממליץ. כן. תגיד, שאתה רואה את זה שוב, אתה עדיין כאילו, אתה מעריך את זה, עוד אתה רואה דברים שלא ראית בעבר? איזה כיף, איזה יופי. הקסם של הסדרה זה שאתה מסתכל על כל אחת מהשכבות, ואתה אומר, מה אני הייתי עושה? איזה ברירה יש לך? כן, גדול. אתה לא יכול לא להישאב לסמים, שאתה גדל באיסט בולטימור. זה, אגב, העדות הכי גדולה בעיניי של אומנות ברמה גבוהה, ספר, יצירה, ארט, פוסטר מיוחד, מוזיקה, שאתה יכול לשמוע אותו המון פעמים, ואתה חווה אותו, אתה חווה עוד רובד ועוד. יש לי הרבה דברים כאלה בספרים וזה, בסרטים גם, אני מאוד מאוד אוהב. בוא, תן לנו, פנק אותנו. כשהייתי ילד, ראיתי פעם ראשונה The Big Lebowski. חשבתי שהבנתי, אתה יודע, אני חושב שמאז ראיתי אותו עוד איזה 100 פעמים. גדול אתה. ביג לובבסקי. גדול. אתה יודע, ואמרתי עצמי, ראיתי את זה מאז איזה 100 פעמים, אני חושב. וכל פעם מחדש אני רואה שם איזה ניואנס, כי התבגרתי, כי אני קולט איזה משהו, אני חושב שיש לא מעט סרטים ויצירות כאלה, כן? למשל, אני גדלתי בעולם, במוזיקה, אתה יודע, בעידן הזה של מטאליקה, רדיוהד, נירוונה, כל הזה. נגיד רדיוהד, שהייתי גם בכמה הופעות שלהם, אני שומע את המוזיקה שלהם המון, עדיין, ואני כאילו כל פעם, עוד משהו שם. כשגרתי בניו יורק, הייתה לי חברה טובה שהכירה לי את העולם של ג'אז, שעד אז לא יכולתי לשמוע. היה לי קשה, האוזן שלי לא הייתה... ואני שומע המון ג'אז, ואתה יודע, אני שומע עכשיו יש אוזניות יותר טובות, אתה שומע נגיד בהקלטות של ניופורט משנות ה-50, את הסקוויק של הרגלית, של הטופים, כל מיני דברים כאלה שאתה פתאום שם אליהם לב ולומד להעריך, ונגיד וודי אלן, לא יכולתי לסבול, ראיתי רואה אותו בתייתי, כאילו זה, אחרי שגרתי בניו יורק, אותה ידידה שהכירה לי את הג'אז, הכירה לי את כל הזה, אני יכול לראות סרטים של וודי אלן, או לארי דיוויד, כן? המון, וכל פעם אני קולט איזה משהו שפספסתי בזה האחרון, אז אני ממש, זה כיף שיש התעלות מאומנות, זה מסכים איתך, זה עושה... אני מאוד רוצה להצטרף להמלצתך לביג לובובסקי, זה פשוט קרנבל, ואחרי שתראו אותו אולי, אז נדבר איתכם על החוט השני שעובר בסרט הזה ובכל הסרטים של האחים כהן, אז נראה אם תצליחו לנחש, תמיד יש מאחורי הקלעים של האחים כהן בסרטים שהם עושים רעיון אחד מרכזי חזק מוחץ בכל סרט שלהם, כמו למשל אם ראית True Grit עם מאט דיימון והילדה, אז מה הרעיון המרכזי? וואו, איזה סרט. איך נראית ילדה שיש לה כוח רצון אבסולוטי? איך נראה כוח רצון אבסולוטי? אגב, האחים כהן, No Country for Old Men, הבחור חווייר ברדם, איך נראה בן אדם שיש לו אפס רחמים? אפס רחמים. אתה זוכר? איזה דמות, ברור. אפס רחמים. Yo man, this is America. Anybody can play. ממש ככה. יונתן, נהניתי מאוד מחברתך. גם אני. אני מניח ששבוע הבא אולי נדבר על איך נפלו הדוקים, אם תרצה, מהפסגה הזאת, פסגה מעניינת, אני חייב להגיד שאותי זה נורא משמח, ואני מפציר גם בישראל, אולי אם אנחנו פחות יכולים, אבל טראמפ עולה ומפוצץ את המטוס במנכ"לים של חברות טק, ואומר, חבר'ה, תיפגשו, תעשו עסקים.
יפה, כי בסוף אתה יודע, אני חושב שאנחנו אולי לא מדברים על זה מספיק, אבל עסקים זה השמן סיכה של הפוליטיקה. בסוף שאתם רואים מדינות, אפילו ישראל וטורקיה, עם הכללות ועם הנאצות ועם... האינטרסים הכלכליים הם סוג של באפר, שזה מה שגורם לאורך זמן למדינות להתנהל בכבוד ובחברות ובגבולות מכובדים אחד עם השני, ונקווה שזה יקרה עכשיו גם עם ארצות הברית וסין, זה יצא. המסר שאנחנו נותנים, איזה כיף שישראל באמת במיקום נחמד מאוד בשולי השולחן הזה, כחבר'ה שעמדו במילה שלהם ועשו את העבודה שלהם. כן. זה שאנחנו על השולחן פעם ראשונה בעוד מעט 80 שנה. מדהים בעיניי. העולם עבר 2 סופר סייקלים, בראשון היינו, כמו שאמרת, האמנה, בשני היינו פשוט במשבר כלכלי נוראי ולא ידענו להתעלות, עכשיו כן. אנחנו באירוע. כן. אני אגיד לך משהו בקצה, אני חושב שאתה צודק לגמרי שכלכלה מניעה, אבל היא מניעה כל עוד אתה, דיברנו על זה על העקומת פעם, אתה יודע, ב-80% של התרחיש. Yeah. בשני בצדדים, מנהיגות של משוגעים, או הפוך, מנהיגות חזונית, עושה את ההבדל, ואני אגיד לך, ממליץ לכולם לקרוא באונליין את האנליזה של ג'ון מיינרד קיינס, הכלכלן, בסוף ועידת ורסאי, אחרי ההסכם בין המעצמות לגרמניה. ג'ון מיינרד קיינס, הכלכלה הקיינסיאנית, האיש שהביא לעולם את הבסיס של, אתה יודע, סוציאל דמוקרטיה והתערבות ממשלתית, מוניטרית, וכן הלאה. הוא כותב שם שהמשא ומתן הזה נכשל. הוא קונטרריאן לגמרי, כי כולם היו שמחים, גרמניה נכנעה, והוא מנבא בדיוק גבוה, שהכלכלה הגרמנית לא תעמוד בחובות שההסכם הזה הטיל, יהיה בהיפר-אינפלציה, ההיפר-אינפלציה תתדלק שנאה להסכם, וחזרה של גרמניה למלחמה. הוא ממש כותב את זה ב-1919, לדעתי או 1920, כי הכלכלה בסוף היא כוח מניע אדיר, אבל בקצה של התהליכים האלה יש מנהיגות, שהיא גדולה יותר גם מהכלכלה, אבל אני מסכים איתך 90% מהמהלכים זה כלכלה, ולכן גם חלק מהאנטישמיות שאנחנו חווים עכשיו בעולם, קשורה לזה שאנחנו בקצה של סייקל כלכלי, ואנשים, ה-average Joe, ממש לא מרוצה מהכלכלה שלו. אז יאללה, בוא נדבר שבוע הבא על הדוקים, אהבתי. יאללה, בשמחה ובששון. תודה לכולכם, תודה לכל המאזינים, ההולכים ומתרבים, אוהבים אתכם המון, ניפגש בשבוע הבא בשולחן 4. שלום. יאללה, להתראות, ביי ביי.